ערה דיוויד כהנת על העובדה שלעידן יש מצלמה עם השמות. אני עדיין מופתע מזה שלעידן יש חברים. ועכשיו יהיה אפשר לשמוע גם אותי. איזה עבודה אתה מתחיל ביום ראשון? ראש העין. ראש העין. מה אתה עושה בראש העין? עיר, לא מקום עבודה, אבל... כן, מה אתה עושה בראש העין? אלא אם אתה... שאלת איפה? עידן, תשלח לי אחר כך את השם של החברה, זה מעניין אותי, יש לי חבר טוב שאני מכיר שגם עובד בראש העין. מעניין אותי אם אני מכיר את החברה. עכשיו יש לי משהו מוזר עם הווידאו. אותו שם, כאילו, יש כל כך הרבה חברות בראש העין. אני יודע. בעיקרון החברה שמעסיקה אותי גם נמצאת לפי מה שאני יודע בראש העין או משהו כזה. אני מניח, אני חושב. לא, אבל אתה לא נמצא בראש העין, נכון? לא, אתה עובד במכבי, לא? לא, אבל אני עובד במכבי. אנחנו פשוט צריכים להיפגש כולנו למשחק פנים אל פנים, אבל לעשות אותו באזור ראש העין. מטריקס. לא נראה לי שזה. אוקיי. כן. אוקיי. רגע, אני עדיין לא אוהב את הווידאו הזה. בכל מקרה, הרבה בהצלחה. בהצלחה. תודה רבה רבה. אוקיי, אני אתמודד. היה מובטלות ותחזור. Make us proud. הוא לא חייב לך כלום. Outworking! בטח שכן מישהו. אתה יודע כמה צעירים אבא מסתיר בשבילו? אף אחד לא שאל אותך, יואל. Eldritch Blast! טוב, תגידו שאתם מוכנים להתחיל. אנחנו לא רואים את המפה שלנו, אז זה תלוי בך. אנחנו מוכנים. אתם אמורים לראות את המפה של ההתחלה. כן, פה של התחנה אחורית, שלא באמת מפה. יאללה. אוקיי. אז בואו נעבור למשחק עצמו ונביא אתכם למפה. זהו, ימי שני חופשי? אוקיי, אז אתם פשוט משחקים ביום שני? אני לא יודע כמה שביום שני, אבל אני צריך לראות. אלון, שוב בקושי ממך. סורי. זהו, לא, עכשיו ימי שני חופשיים, לא יודע אם אני עכשיו יהיה לי זמן להכין משהו ליום שני, אבל נראה. בסדר, פעם... הכלבים נשארו אצלי כבייביסיטר והם נובחים לכל השכונה רגע. בינתיים, מי רוצה להגיד מה קרה פעם קודמת, או מה עשיתם לכל הבוליווג שלי? החלטנו להכין מהם מעדן, בוליווגים צלועים, מטוגנים ומפוצצים. פעם קודמת רצתי דרך צפרדיה. אני ניסיתי לחכות את קיירו שהכניס צפרדעים למיקרוגל. לא, זאת שיר. זאת שיר. אתה זרקת עליהם זיקוקים. האמת שפיירבול זה גם סוג שזה פשוט לחמם אותם ממש מהר. יש הבדל בין אש לקרינה. למרות שאש זה צורה מסוימת של אנרגיה, ריידנט אני מתאר את זה לפחות בראש שלי, זה יותר כמו לתקוע אותם בגמר רדיאשן באמפליטודה גם מוגברת, לדעתי. אוקיי, fair enough. אוקיי, נגיד, נזרום, יאללה. אגב, אתם רואים משהו מהמפה? כי אני כאן רואה שחור. תלך לכאן, אני עושה פינג. כן, אוקיי. לא צריך להיות כל כך מדוכא. אני יכול לראות גם בחשיכה. כן, רצינו... יש לי ראייה של 120 בדארק ויז'ן. רצינו שבעיקרון שצל יעשה פה ריצה מהירה לבדוק אם לא פיסטי, לבדוק מה יש בתוך הבניין, לא? איזה קטע, אני רואה רק את... כן, בידן. אני רואה, רגע, אני לא רואה, אני רואה רק את, איך קוראים לו? קלו, אני לא רואה דרך אברוס. אברוס, לפני שאתה יוצא... אני אעזור לך. היי, שלום. הלייטינג אמור לעבוד כמו שצריך. אני לא רואה דרך אברוס, אני רואה רק דרך קלו. תעשה רענון או משהו, כי הדמות רואה כמו שצריך. אוקיי. אולי היא לא משוייכת אליי או משהו? זה מאוד מוזר, כי אתה לא... Controlled by character settings. בוא נגלה. נעשה מקסימום שפעה. אוקיי, משהו מאוד מוזר קרה פה, תן לי רגע, משום מה אתה תמנון. עכשיו זה הגיוני. אם צופנו לה, סליחה, אנחנו חווים
אנא המתינו ונחזור לשידור בהקדם. הקוסם הפך את התמונות לכל מי שהביא אותי עד הלום. רגע, קוסם את מנוני אומר שהוא יכול להחזיק מגן. איך עכשיו? שישה נשקים ועדיין שתהיה לו יד פנויה להטיל לחשים. אני חושב שקוסם את מנוני יכול להטיל 8 לחשים בו זמנית. עכשיו בסדר? אני יכול להחזיק 8 שרביטים, אבל לא, אני לא יכול לראות עדיין. אני אעשה רגע רענון, בוא נראה אם זה יתקן. אני חושב שאת מנון חייב להיות מולטי. לא, סליחה, אתה עדיין מייצג את מנון? שחר, את מנון אין מולטי עתק, יש לו יכולת לעשות גרפל לשמונה דברים. תגידו, החל מאיזו דרגה? הנה, אתה כבר לא מנון. סיף יכול להשתמש בחפצים שהוא לא אמור להיות יכול להשתמש בהם. בואו נפתח. מי? מה כתוב על סיף? אה, רגע. סיף, אני זוכר 13, לא? 13, כן. משהו אחר, סורי. הזיכרון שלי עדיין חזק. anyway, למיטב זיכרוני החלטתם לטייל לכיוון המנהרה הצפונית. כן, שפתאום אנחנו הולכים לכיוון ההפוך משום. כן, בואו נשלים קודם את הפינה העליונה ואז נחזור למבנה שבאמצע. אוקיי. אגב, אירן, אני עדיין מזכיר שאוקיץ עדיין מרגל עבורי. איפה הוא? הוא נמצא איפה שהנגות. הוא גילה ממש טוב על הטלף שלו. כן, זה נכון. זה היה משהו ממש גבוה. למה יש פה את העיגול הזה? זה מישהו תלמון בים? זה התלמון בים של מידנייט. עולים למעלה? יאללה, עולים למעלה. חשבתי שאנחנו מחכים לצל. הנה, צל כבר כאן, אתה שנייה אחת לא רואה, את כבר מופיע. לא, לא, אני, רבותיי, אני חוזר עוד מעט. צל ירוט בינתיים למבנה. אוקיי, אז עצרו רגע. בוא נסתכל על צל. כשצל רץ כל העולם עומד. אני תוהה, עדיין זה איטי לי, אני מתוהה אם זה קשור לכמות האנשים ברול 20, או שהעובדה שכולכם התקנתם את VTTS. אני לא התקנתי, אז... אתה היחידי שלו. לא התקנו מה? אני שמתי אותו על דיסייבל. כי אני רואה את היכולת לשלוט על הציור שלכם. anyway, צל רץ למבנה. בלינק! בכניסה למבנה, דבר ראשון... יש פה מלא פסלים, חבר'ה. דבר ראשון, המבנה הזה הוא בגובה של 80 פיט, והוא עדיין לא מגיע לקצה המנהרה. המים פה מגיעים לך בערך עד הברכיים, ו... יש לנו water walk. לא. הלו? לא, אף פעם לא הטלתי את זה, אז לא. ו... הטלת. אני זוכר שאנחנו הטלנו את זה לפני כל הקרבות האלה, אז... כן, היה water walk, ועליך היה גם dark vision שצל את טילי אוהב. כן, נכון, נכון, נכון. water walk הוא? anyway, התוכן, המבנה של המבנה עצמו מואר בפנים על ידי לפידים שנמצאים על הקירות, ו... בכניסה יש פסל בגובה של 10 פיט של נחש מחונף, זה הדבר הזה. והחדר הראשון שאתה רואה הוא בגובה של 20 פיט, עכשיו גלגל יזמה. אהבתי את הצליל של המילים במשפט. אוי, זה היה מצוין. אני לא מזכיר לך שעבר עושה למטטה של שיר כי הוא לא ירד ממנו. אני מחפש את שיר, הנה, חשבתי שהייתי מאחורה, אבל לא. ועכשיו אני צריך רגע לגלגל כמה דברים מחדש. אנחנו עדיין בקשר, אנחנו עדיין שומעים כל מה שקורה. אנחנו שומעים את המחשבות שלו. כולל את הצעקת, לא. אוקיי. צריכים לגלות עצמת מה צל חושב לכיווננו. בוא נחכה שקודם כל אירן יסיים לתאר בשביל זה. כן, פשוט אני מנסה לבחור את הדברים שאני צריך שגלגלו אינישטיב. דרך אגב, אם אתה מוצא פסל של אברוס, תגיד. כי אם אני צריך לבזבז קסם רמה 4 כדי ליצור אותו. ליד הפסל של צל. הפסל של צל. אוקיי, הם לפניך. הרבה דברים הולכים לתקוף אותי, ואני האחרון בסבב. כן, הם לפניך. אז דבר ראשון... מצוין, הוא מגיע ביתרון.
כי כמובן שהוא עושה את זה, כי הוא התחבא. אז... לא, זה לא מה שהוא עושה. הוא יורה בך עם... הוא יורה בך עם הלייט קרוסבו שלו. הוא יורה בך עם הלייט קרוסבו שלו. שזה קריטי. שזה בסדר, גם אם הוא היה פשוט פוגע, אז עדיין היה מתורגם לקריטית. אז הוא עושה... 21 פירסים וגלגל קונסטיטושן סייב. תפוס את החץ. קודם כל כן, אתה לא יכול לתפוס את החץ, הוא גלגל קריטי. גלגול קריטי אומר שאני עדיין מוריד מהנזק שלו. לא, אבל אין לך ריאקשן. נכון. זה תלוי בפאסיב פרסיבי. That is a good point. אין לי ריאקשן. נכון, אין ריאקשן. גלגל קונסייב. קונסייב. לא בטוח שנשאר ער אחרי הדבר הזה. לא, אבל תסתכל כמה נזק. זה 65 נזק סך הכל אם הוא נחשב. כמה אתה בנקף אחד אם אתה נחשב? אוקיי, בדיוק, די כמעט 36 יש לי. אז זה 13 ועוד 8. 21 ועוד 22. 43. אוו. got 20 HP left. ואז אתה רואה את היצור הזה, משהו שנראה כמו בוליווג, רק בוליווג מתנקש כזה עם גלימה שחורה וככה עם הלייק קרוסבור כזה עם צבעי הסוואה כאלו, והוא פשוט רץ ל... הוא רץ את כל זה ומתחבא פה מאחורי הקיר. Yes, it did all of that. אוקיי. צל, אפשר להמליץ לך משהו? תגיד להם מיפ מיפ ותלך משם. רגע, מה הדף סטרים של צל? כן, זהו. כן, לגמרי, לגמרי, אני, אתם יכולים לשמוע I'm hit. שיר, נראה לי, שמע מה שאני שמע. כן, לא תורי עדיין. שנייה. כדי להתקרב מתישהו? תרגלו נשתף. נפלא. אני כמה רגעים חוזר, בינתיים אני אגלגל אינישיטיב. וואו, סיום לב שאתה צריך לפעול לפני שאתה חוזר. במקרה הכי גרוע, יצא לי אינישיטיב מאפן, רוב הסיכויים שאני אחזור עוד לפני. זה מדהים, אתה עם הבונוסים שלך, אתה מגלגל נמוך. ממש. אינישיטיב מאפן. אבל זה סבבה, זה מתאים הפעם. רוצה שזה יהיה שווה לאינישיטיב של שיר פשוט. שחר, לקחת אותי הפעם. יש, הבונוס משתלם. אז אברוס שומע את ה... I'm hit! אני נותן לשיר כזה, זה היה כתף. שיר, אני חושב שזה הטיים לסרפרייז וויזרד. שיר עושה כזה. תתכונן. קרדי סרינפינג. אוקיי, ואני אצעיל... כן, נו, זה צל. אני מכין פיירבול. אוקיי, כשאתם עושים רדי אקשן צריכים להגיד מה התנאי ומה אתם עושים בדיוק. אני רואה אויבים. דגש להזכיר לך, אם אתה עכשיו לא רואה אויבים אתה מאבד את הקסם. נכון. אם הוא מאבד ריכוז. לא, אם הוא מגיע לתורו ולא תלת לחש, פוף. לא, אבל אני יכול להכניס להטיל אותו. הוא יכול להחזיק יותר מתור אחד, שלוקח לו. אני מאמין שלא. לא, נגיד וגם לא, אבל אני גם יכול כאילו לשחרר את זה, לא? אין סיבה שרדי רק שנהיה לשש שניות, זה לא כתוב בשום מקום בחוקים שזה רק תור. אני די בטוח שזה מה שכתוב. רוב השחקנים והדיימים שאני מכיר עושים את זה, את החוק הזה. כולל מקצועיים. עבר לך ראונד, לא השתמשת בלחש, נשרף. אז למה זה לוקח לקונצנטריישן? רגע. הקונצנטריישן הוא בשביל שלא תאבד אותו אם תוקפים אותך. כן, אתה יכול לאבד את זה כשאתה משתמש בזה. To be readied, casting time one action, hold the spells, magic require concentration, if broken it dissipates. אוקיי, אני לא רואה... בעיה אם פשוט לא משהו צריך להחזיק את ה...
תעזי ריכוז. I rescind. אוקיי. DM ruling. כן, DM ruling. The God has spoken. אוקיי, זה מה שעברוס עשה. קיירו? לא נמצא. שיר? רגע אחד. איפה האור בחדר שלך? לא רואים אותך. קיירו כאן להציל את היום. אוקיי. מעניין אם אני בכלל רואה משהו. משום מה, אני ממש מאחורה. אבל יש לי 50 כי אני על מטאטא. הו-הו! מעולה. משתלם להיות מחשב. לא לפחות להיראות כמו מחשף. אוקיי, אז אני מגיע עד לכאן. As a warlock, אתה מחשף. כן, אבל יש לי מטאטא במקום יופף, אז... אבל אין לך את הכובע. warlock זה פעם של מחשפה. אוקיי, זה נראה לי היה 40, ואז יש עוד 50. אז אני יכול לעוף מעל שיר, אני משאר... אבל שיר גם עפה. נכון. טוב, אגב, מה אני שמעתי במחשבה כאילו, אתה שמעת, פחות אתה שמעת את צל registering intense pain. אתה פשוט שמעת את האותות החשמליים של הכאב. בסגנון, איה. הבנתי. זה בסגנון כזה, what is this burning? אאו! אוקיי, ומה אני רואה כאן? אתה רואה שם... כן, בוא נכניס לו להזמן, למה לא? מה זה? אתה רואה שם עוד בוליווג שמסתכל עליכם, מסתכל על ההרס ששרתם במחנה שלהם, והוא... אם אני אצליח לזוז... רץ לפה, לכאן, ונעלם. רגע, רק שאני אבין כמידנייט, אוקיי? הרגע טבחנו בכל הפזנס ולא פגענו בשום מייג' או נייט שלהם, פשוט טבחנו רק בפזנס. למה אתה חושב? זה שני פיירבולס כדי להוריד את כולם. רגע, זה סיג' טקטיק, אתה קודם כל מותר מהיכולת שלהם לשרוד אור את הזמן. מהיצרנים של המזון. טוב, אז אני זוז עוד לכאן, ובגלל שאני לא רואה שום דבר, אז אני נותן גז ומשיך קדימה. אוקיי. Splitting the party, יאללה, קדימה. מה שיר עושה? רגע, שנייה. איפה... רגע, שנייה, יכול להיות שאני לא הבנתי. איפה... צל הלך בדיוק. לכיוון המקדש. אהה, אז לא הייתי הולך עד לשם בכלל, זה טעות שלי. כי נשמת. לא, רגע, שוב, אני אדגיש את זה, אם יש לכם שאלות לעולם משהו לא מובן, אם יש לכם שהדמות שלכם אמורה לדעת משהו למרות שאתם לא יודעים, תשאלו. אוקיי, פשוט חשבתי שזה... מה צבע הדמר של הקירות פה? טוב, אז אני מתחיל... הקירות הם בעיקרון אבן, הכל פה די חצוב ומוצף. השאלה אם יש פסים גיאולוגיים פה, או... לא. אני הולך לקבל צייקיק נזק. לא, okay. אין פסים גיאולוגיים כי הדבר הזה נחצה בצורה קסומה. וקיירו בתוך קיר. כריאקשן אני יכול לנסות לתפוס עם התתה שעובר מעליי? אפילו שהוא 10 פיט מעליי? לא, 10 פיט מעליך לא. אם הוא היה בגובה מים אז בסדר. אוקיי, ואני לא רואה אותו. ואין לך ריאקשן. אוקיי, ואני לא רואה אותו ואני לא יודע איפה המקדש הזה בדיוק, אז אני... אלך עדיין עד לכאן, כי אני מאמין שכאן זה מתקרב למקדש בכל... אתה לא יודע איפה המקדש הזה? לא, אבל אני מאמין ש... זה כל הקיר שלי שמאלך בגדול. כאילו... אני חושב שאתה יודע שזה כל הקיר שלי שמאלך. כשאתה אומר לי שמאלי, אתה מתכוון שהוא כאן? אתה תצטרך להבין לבד, כי אף אחד אחר לא רואה את הפרספקטיבה שלך חוץ מרד. מה שיר עושה? אוקיי. שיר לא מבינה למה צלילים רעשים, אנשים רצים הלוך חזור, הלוך חזור, אין לה מושג, היא ממשיכה קדימה, כי ככה. אגב, בקשר המוחה, אני רק אומר לכם שראיתי את הבוליווג הוא שרץ. בסדר. שיר ממשיכה לכאן, אומרת, אם ראית אותו תטפל בו, אני מניח שזה בערך חוב, וזה יוצא... אתה יודע מה? כמה למטה היא מגיעה בדש? בוא נראה.
גם על מטאטה, נכון? אז 100. כן. מה הגובה של המטאטה שלה? 10. גם ספית. והוא כבר, המטאטה של שיר הוא כבר עם קמברד, אז לא. כן, ערן, אם אני זוכר נכון, זה בערך המיקום של הקיר. אוקיי. אז שיר, תעשה לפה. לשם? בוא נדבר. כן, רגע. זה בערך, כאן אני רואה את ה... אה, אתה עושה דיימנשן דור? כן. אוקיי, אז תגיד לי למה ג'יק אתה רוצה לכוון? מלכת האורבים, בקשה של... היא רוצה להיכנס לתוך המבנה, כי היא במיוחד שצל שם. אז אני מניח שזה בערך פה. רגע, האם אני יודע שנאמר בקשר סופרייז וויזארד? חשוב. היא עכשיו תגיד סופרייז וויזארד. אני אמר... מצוין. אתה, איפה שאתה מסמן, שם אתה רוצה להיות. תקן אותי ותראה, זה בתוך המקדש. אתה מכוון דיימן של דור וקטורית, אתה לא יודע, אתה מכוון לשם. בוא נגיד, זה קוויקן דיימן של דור. אז אתה עושה דיימן של דור לנקודה שבה הצבעת. בדיוק, קוויקן דיימן של דור. אוקיי. תעביר אותי בבקשה ואת אברוס לשם. שנייה. צריכים לגלגל שם בתוך קיר? נזק אוטומט, אני אשלח את זה. מה אני אגיד לגלגל, אני אגלגל. אוף, אתם פה. זה גם מסיבת יום הולדת של ביולדר. אוקיי. היא כזה... תסתכל על זה, תשאלו... איפה הם? רגע, איפה? צל יגיד לך צפונה מעבר לפסלים, מעבר לדלת. בחדר הזה, דרך אגב, יש ציורים על התקרה שנמתחת 30 פיט מהלחם, משהו דמוי נחשי, אתם לא יכולים לדעת בדיוק, וגם פה יש ארבעה פסלים של נחשים מכונפים בגודל של 10 פיט, ופה יש עוד פלטפורמה שעולה לכיוון איזשהו חדר נוסף. רגע, אני מעדכן את הלחשים שלי, אז רק תן את זה לכל, אני הבנתי מצל שהוא נמצא באזור הזה. טיפ. אוקיי, אז שיר, תעשה דש לפה, שזה 50. האם הדלת סגורה, אני מבין? איזה דלת? מה? יש שם דלת או משהו? איזה דלת? מפתן, סף, מה שאני רואה. משהו להזיז? לא, הכל פתוח, אתה יכול לראות מה שאתה רואה. אז, אין משהו מעבר לזה. לא. רגע, אוקיי, אז למה זה סגור? צודק? אני באתי לפתוח דלת. צודק, זה אמור לפתוח. אתה יודע, פתוח. טלה, פתוח. אז... לשם שיר מגיע בתור שלו? זה כל התנועה שלה עם דאש. דאש, אוקיי. היא לא בדיוק יכולה להגיע לכאן, היא הגיעה את תחילה כאן. היא כן יכולה לראות, היא כן יכולה לראות את החדר הנוסף, הסוג של הכנסייה הראשית של המקדש, גם פה חדר גובה של 30 פיט, ויש פה בקצה פסל כולו אפוף בוץ, וגם נראה כמו איזשהו נחש מכונף. אבל כל הבוץ שסביבו נותנים לו צורה טיפה יותר צפרדאית, ולידו יש מקדש, יש מזבח, פשוט בלוק של אבן במרכז החדר עם כל מיני חריטות של נחשים, ו נהיה אברוס לוחש, וואו איזה מזל ש קרול לא איתנו. ועל המזבח מסביבו וליד הפסל יש המון המון מעשרות כאלו, אוכל שכבר נרכב, אבנים, כל מיני צורות, כל מיני צפחים ופרחים. שיר אומרת בקשר המוחה, אם בצל לא קיבל רע על הזיות, אני חושבת שפה צריך לעשות הפתעה. ואין לו שום דבר לעשות בתור שלה, זה מה שהיא אומרת. טוב. ואין לך אויב להטיל לחש. מעולה. אז את השש שניות שאחרי התואר שלך, כי זה לא הגיוני שאני אתן לך את כל המידע בו זמנית. רגע, צל אומר, they have assassins here. רגע, midnight.
מידנייט תזיז את המונבין שלה 60 פיט דרך הבקטאות האלה, משהו נשאר שם היה מסכן לכיוון הזה, כי 60 פיט, והיא תזוז, רגע, פה ותשתמש בה, בבתים האלה כסוג של קאבר, כי כל הקבוצה שלה הלכה בגלל, טוב, אני פה כי אני לא יכולה לרדוף אחריכם באמת, אני אתעטה פה את המקום, ו... אוקיי. אני משתמש בבקטאות סוג של הייד קאבר כי אני קטן ויש בקטאות וזה. סבבה. צל. צל יגיד לכולם שיר, בחדר שאת נכנסת אליו יש some sort of rogue, I will sneak attack. או שיט, אתה צודק, שכחתי. טל תבחר לעשות סניק אטק. הוא לא גלגל את הסניק אטק עדיין. לא, אתה לא יכול לעשות לו את כל החיים שלו לעובד הטלן. אתה יכול לקחת את זה, זה בול מוריד אותי, כן? רק שזה היה מאוד כפול. אז יש לי שאלה אליך. כן. אני לא יכול לתפוס את זה גם ככה. טוב, אז I'm out. בסדר. אז כל מה שצריך להספיק לדווח זה אאו, ואולי את התמונות של היצור בורח צפונה לפני שהוא התעלף. אני אגיד לך את זה ככה פשוט. העניין היה שאם צלק חוסר הכרה, שיר הייתה מחכה לידו לתור הבא שהיה לרפות אותו. אוקיי, you can do that. אז במקום להיות שם, שיר תצטרך להיות כאן, שזה... ואם היא תרד עם המטטה, זה יהיה בדיוק התנועה שהייתה נשארת לה. אוקיי. וואלה, היה לי מזל עם הבחירה של המקום. כן, לגמרי. רגע, השאלה אם לשיר היה עוד משהו לעשות לטובת צל לפני שנגמר לתור? לא, לא, זה בתורה יכולה לרפות. אוקיי, אז צל לא... רגע, שאלה בבקשה. אתה עקרונית עשית קוויקנד, נו. דיימנשנדור, כן. ודש. דיימנשנדור. ודש. סבבה, בסדר, יוצאים לי לגמרי. לתיאבון. אוקיי, אז צלו הוא לא עומד, הוא מגלגל סייבינג תרוז. All right then. Death save. 14, success. סבבה. בוא נראה. כן חברים. מה? כן, אז עכשיו תור הבחורצ'יק. אני רק רוצה לוודא את הטווח שלו. מייג' דאון, מייג' דאון. הטווח הרגיל שלו הוא 80 פיט עם לייט קרוסבר. אז... המשחק מגיב מאוד לאט, אז רגע. אברוס מאחורי שיר, נכון? בעיקרון על המטטה מאחורי הכל. כן. הוא נהנה מהאף קאבר לפחות. נו, במקרה הזה לא. למה? לא מהכיוון הזה. זה לא הכיוון הזה. אני לא רואה כלום, כאילו, אני בכפר שוקל ללכת לאש פעם לבשל עליך צהריים. אוקיי, אז אולי אברוס קולט מאחוריו משהו שבאמת נראה כמו בגובה של צפרדע ועם הממדים הנכונים, אבל הוא ככה מכוסה בגלימה שחורה, והוא נראה הרבה יותר רציני משאר האחרים, והוא פשוט מכוון, הוא פשוט מקבל פיירבול. אוקיי, גלגל פיירבול. אני כל כך רואה את הצפרדע, שיט. רגע, אבל מה המרכז? האם הוא המרכז? רק תחשוב על הדבר הבא, אם הוא רוג בדרגה מספיק גבוהה, ואני חושב שהוא בדרגה מספיק גבוהה, אז אם הוא עובר את הדק סייב שלו, אין נזק. אני לא יודע. בגלל זה אייס
אייס הל של דוריד הרבה יותר נחמד מפיירבול, כי עובד אותו הרעיון. בגלל זה סנפטיקס. לא, אבל הטרן נשאר הטרן. בגלל זה סטטיק פועל יותר טוב, כי זה אינטליג'נט סייב. אז אברוס מסתובב לאחור, משחרר את הפיירבול, פשוט כזה שופ, ואז רואים כזה, ואז אנחנו רואים את הצפרדע הזה, פשוט עושה מין כזה סלטה אריאל באוויר, נוחת, מנקה את הגלימה שלו, ויורה בו עם אלקטרופון. זה 22 או 13? אני מניח 13, לא יפגע. וזה גלגול כל כך טוב של נזק. ושילד זה בכל זאת שלך בגלל ה-ready action. והוא משתמש בשאר התנועה שלו כדי להיעלם לכם מאחורי הדבר ההוא שוב. לא יפה, אין בעיה. בולי ווג עושה 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 18. אוקיי. אברוס. אנחנו בקרב הקרקע דרך אגב, אם אתה צריך לרדת. כן, אני... אוקיי, לרדת מהמטאטה זה חצי תנועה? כן, אתה יושב עליו. כן, אז השאלה היא כזאת, רגע, איפה שיר? אני עומד בדיוק ליד שיר או לא? אתה מאחורי. כן, לא פחות מאחורי. אנחנו די פאג'ינג את כל הקטע הזה של ה... לא, אני כאילו רוצה לנסות להגיע לצל, ויש לו שיקוי ריפוי. אני יכול לנסות לתת לו? עם האקשן? אם לצל לשיקוי ריפוי, זמין, אז כן. כאילו לרדת מהמטאטה זה 15 פיט? ללכת אליו, אקשן. ללכת אליו, אקשן. זה, אוקיי, ואז נשאר לי... בונוס אקשן. נשאר לי, כן, בונוס אקשן. חזור למטאטה שלך. זהו, אני יכול לנסות לחזור למטאטה, או שזה אי אפשר? זה יהיה עוד 15 פיט. שאין לי. עיקרון, אתה עדיין תהיה אג'ייסנט למטאטה. אז אם אתה יורד שם, יהיה לך 15, אם אתה... אבל האם אני... זהו, אבל שיר נמצאת למעלה, ואני כאילו פה למעלה. היא בגובה קרקע. סבבה. היא על אפס. היא הנמיכה בכוונה להגיע על צל. השאלה, אולי כדאי לך לא לבזבז את המובמנט, להישאר על המטאטה, הוא גם ככה יגיע לצל, ואז אתה תוכל לרפות אותו, ואילם יוכל לעשות את הפעולה שלו במקום. כן, הבעיה היא ששיר גם ככה פעלתי לחשים בונוס אקשן, והיא יכולה לרפות אותו עם הכוחות שלה. אתה יכול לשתמש בפעולה שלך גם למשהו התקפי אם אתה רוצה. אוקיי, בוא נראה. טוב, עם שיר, טוב, שיר תרפא, כאילו אני שואל את שיר, שיר אומרת כן, אני ארפא אותו. אני ראיתי את הבחור נעלם כאילו איפשהו פה, נכון? כאילו ב... הוא הלך להתחבא מאחורי השער הזה. הוא רוצה לשחק מגיל, גם אני יודע לשחק מגיל. אוקיי, אז אני... אוי, זה הזמן לקומבו, אלון. כן, זה מה שחשבתי. זה הזמן לרדת לקומבו. כן, אני חוזר, אני גם חושב, אני מנסה לראות אם אני יכול לסגור איזה משהו שנייה רגע. אני לא ראיתי עוד יציאות מהחדר, אז כן, אני פשוט עושה פה. איפה זה? כאן, כן. אני רוצה ליצור... רגע, כמה מרחק יש לי? מה שום לי לה... אלון, אפשר להזכיר לך משהו שדיברנו עליו לפני? תזכיר לי השנייה, כן. אתה יכול לחסום עם זה line of effect, אז אתה עדיף שתעשה את זה ב-ready? אוקיי. אז כן, אני אעשה ב-ready action לרגע שאני רואה אותו, wall of force. wall of force פשוט חוסם עבר. לא רק, שנייה. Vertical barrier, horizontal barrier, 10 by 10 foot panels, בלה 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 בלה. כן, אבל זה עוצר חסימה, זה לא יותר מזה. כן. אני מניח שהמטרה שלך זה למנוע ממנו לחזור חזרה. המטרה שלי זה לקלוע אותו ברגע שאני רואה אותו.
אוקיי, מה התנאי ל-Roll of Force ומה אתה עושה את הבדיוק? אוקיי, אני רוצה ליצור בועה מסביבו שתקלע אותו. ברגע שאני רואה אותו. אוקיי. אין איזשהו דק סייב להינצל מהדבר הזה? זה בעצם קופסה, זה ליצור בועה. אני לא עושה עליו אפילו. זהו, כי אם לא, זה סוג של פורס קייג'. זה פורס קייג'. פשוט, כאילו מסביבו, אני כאילו יוצר מסביבו בועה, איך אתה יכול לברוח? אני פשוט תוהה איך זה, איך זה לא פורס קייג'. אתה יכול בעיקרון לנעול את הקיר, לחסום את הקיר אם אתה רוצה. גם. לחסום את הדלת. אני חושב שההבדל היחידי בין זה לבין פורס קייג' זה הטלפורטציה והדיספל מג'יק. היכולת לראות דרך בפורס קייג' אתה יכול לפגוע במישהו דרך הברס. אתה יכול גם לסגור את זה לגמרי. אני פשוט יכול, אני חושב שזה הדרך היחידה שלו, אז אולי ננעל אותו. אוקיי. בוא ננסה לנעול אותו. בסדר. קיירו. וואי, זה לך שבור. אז אני יוצר פה קיר שהוא לא יכול לעבור. סבבה? או ש... זה השאלה. ברדי אבל. ברדי אמרת. ברדי, כן. אוקיי, אז עכשיו שהבנתי שצל נפגע יותר ממה שחשבתי, אני מבין שזה בעיה רצינית. אני משתמש בפיצ'ר שלי של רגע, אני אגיד לך בדיוק איך קוראים לזה פיצ'ר של... כן, ב-Legacy of Stagia בשביל להטיל דארקנס על הממייה שלי. אוקיי. ואני משדר לכם מחשבתית, אם אתם רואים חשיכה זזה זה אני, ואני ממשיך לכיוונם. I take offense to that. אוקיי, אז שיר. שאלה, עידן, האם לצל יש שיער? הוא מתי שהוא... התקלת אותי ממש. הוא מתי שהוא ראית הברדס בשביל זה? רגע, שאלה, הוא ראית הברדס, זו השאלה, האם לצל יש שיער? אני הולך להגיד שהוא אימץ בשבוע האחרון את הצד המנקי שלו והוריד את השיער. אוקיי, אז מה ששיר עושה... אני רואה שאתה לא רואה את המספיק סרטים סינים ישנים. מה ששיר עושה... זה שיער מכאן דרך באמצע הראש, אחורה וצמא. אוקיי, אז שיר על המטטה שלה, נוטה קדימה עם הגוף שלה, עם הידיים שלה לכיוון הראש של צל, ומנסה לבלגן לו את השיער, אבל שהיא רואה שזה חלק, מתחילה לגלגן אותו, 9 HP. אוקיי. נוצא לראות בדגדוגים. 9 HP. כן, ובאותו זמן, עם הרגליים שלה, היא מתחילת להשפיל. אוקיי, רעש. כן, אם היא תנפף ברגליים, תעשה איתם את הסומטי קומפוננט, ותטיל לאחור... אי אפשר לעשות סומטי קומפוננט עם רגליים, נו באמת. אתה יודע, אתה מנפף בהם. לא. תרגע. זה כמו ה... שזה סרטון בדיחה כזה של מישהי מנסה לפתוח את הפלאפון של בן זוג שלה עם כל האצבעות, כשהיא הולכת הוא עושה את זה עם הזרת של הרגל. כן, אז תטיל פה קוויקן סיקן אינגרדיאנס, ואני אוריד את הסורסרי פוינט ל3. נהדר, ואני אטיל את הוול אוף פורס. כן, נכון? כן, אז שינית בסוף למתי שאני מטיל, או שאתה עדיין מתי שהוא מופיע? מה הטריגר? הוא אומר מתי שהוא רואה אותו. טוב, נו, נקווה שיספיק. בסדר, הוא לא יכול לעבור את הדלתות בלי שיראו אותו ואז לסגור אותו בפנים, כן? כן, אז בכל מקרה, שיר תתקדם בעצמה יחד עם אברוס על המטטה לפה. אשים אותך מאחוריי. אני אוהב שאתם לא מעבירים בקשר שום אסטרטגיה או אינפורמציה אינפליי. זה טקטיקה ידועה מבחינתם? לא, כי
מבחינתי מימד כרגע עובד בקטה בקטה כי שום דבר לא קרה והכל ברגיל והכל בסדר. מידנייט גם לא אומרת לנו שום דבר, כן? מידנייט בעיקרון שמעה את אברוס ושיר מסכימים על פליי למיקרוגל. וחוץ מזה מידנייט לא אמרה שום דבר על זה שאין לה איך להגיע, כן? כל נושא התקשורת זה עוד מה שאפשר לעבוד עליו בכל קבוצת משחק אני חושב. לגמרי. מובמנט, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128,
שלח את המונבים. On each of your turn, you can use your action to move the beam up to 60 feet. Or tafil the noise gate. כי אני כנראה הדבר היחיד שהוא שיף שיפלר בכל הקומה הזאת, אז אני לא יכול לעבור דרך המונבים של עצמי. אז זה בא לפה. האמת שתדע לך משהו מצחיק, כנראה שאף פעם לא שמתי לב שלקחתי את האינבוקיישן שמאפשר להטיל פולימורף פעם אחת. אני אף פעם לא עשיתי זה עד עכשיו. אבל אתה לא טכנית שייפ שיפטר, רק יצורים עם השייפ שיפטינג נמצאים, זאת אומרת גם עוקץ, וזה מה שאתם יודעים. השייפ שיפטינג פעיל זה רלוונטי. כן. בצורה לא נכונה. מידנייט היא שייפ שיפטר. אז יאללה. אז היא לא יכולה לעבוד בתוך המונבים של עצמה, אז היא מרחיקה אותו, ואז אוקיי, שום דבר לא בדרך, אני אכנס. בסדר. צל, אתה שמעת... טוב. צל מרים את הראש, אומר, אוקיי, that guy decked me with one punch. Actually, it was an assassination arrow. זה היה מאוד רציני. ולא היה לי את הבונוס שלי, את הסליחה, הריאקשן שלי כדי לתפוס את החץ. אתם בסדר פה שאני אלך להביא את מידנייט? אתה רואה כאן את החשיכה. אני כל כך רואה את קיירו מעונן בראש כזה, כן, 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 אבל לא אומר הפרה. יופי, חבר'ה, אני אחזור עוד מעט. גאד, איך מחשבים תנועה של צל בכל הדבר הזה? מה הבעיה? כן. בוא נראה, אני יכול לזוז 50 פיט. אז 1, 2, 3, 4 אמור להיות 20 פיט. Now, let's try and find... אני רואה מונבים. עקרונית, אתה לא רואה את המונבים, אתה רק שם לב מקום מסביבך עם בליינדסייט. אבל מונבים... נכון, הוא בחשיכה כנראה. מונבים פולי טוב. כן, אבל החשיכה זה בלוק בדרך. אני אקבל את זה. בזמן שאני עובר ליד קיירו אני רוצה לקייס אותו. לא, לא באמת. קח לו את המימיה. אז בוא נגיד עשיתי 20, אני כנראה הולך, אני הולך גם לעשות דש, אז אני הולך לקפוץ לפה ואנחנו נקרא לזה so far 60. עכשיו אני רואה את המונבים. אני הולך להשלים את ה 40 feet שיש לי לכאן. ואני חושב שאתה יודע שאם אתה רואה מונבים, אז מידנייט לפחות טווח ראייה משם. כן, ואז יש לי 60 פיט לפה, אני אעשה בליק. רדיאקשן, אייסמן. אתה יכול לראות את זה? את הנקודה הזאת? אני אומר, מידנייט, באתי לאסוף אותך לתנועה מהירה. רוצה לטפס עליי? מידנייט, עזור לך. נהיה פוסי כמן. אוקיי, תן לי את ה-Sickening Gradients. מה אתה צריך קודם? זה לא רלוונטי. תן לי את ה-Sickening Gradients, אני רוצה לראות מה כתוב. שנייה, אני פותח את זה.
דיספליי. רגע. אגב, Thickening radiance. אוקיי, con save בתחילת התור. ואם לא, הוא זוהר. ואקזוסטשן, ומלא מלא בלגן וכיף. הוא נכשל. אז רמה אחת של אקזוסטן, 21 radiant damage, והוא זוהר ב... 5 foot radius, בתור דימרית. כך שיהיה יותר קל לאברוס לראות את האור מגיע לפני היצור עצמו. זה הורס לו את כל הקטע שלה להתחבא. אני מופתע מזבאות, איך זה יכול להיות לא קשתור את זה? אוי, לא. מה? זה כאילו שיר יוחמת הרבה מאוד שנים. מילדות. כדי בשביל גלדיאטורית או משהו. שנייה, אני צריך להעיף את הסיכנינג רדיאנס אחורה. גלדיאטורית פסיפיסטית. פסיפיסטית. לא, היא פשוט אוהבת בעלי על הדוב הפריע לה, על הדוב, זה מי שהיה בעיה. בוא נדבר עם הדוב, בוא נדבר עם השד, בוא נדבר עם השטן. רגע, רגע, השד זה היית אתה. נכון, אתה היית עם השד. שסקול עשה לך צפצופים ושריקות שזה רעיון רע, אבל אף אחד לא מבין את סקול. טוב, אנחנו מטה גיימינג, תתרכזו במשחק. אוקיי, אתה רואה אותו, אתם רואים אותו, הוא צץ לרגע בפתח. ואיפה אברוס רוצה למקם את ה-Wall of Force? רגע, רגע, שנייה, אלון, אתה משחק ניקולה, נכון? ניקולס, ועכשיו זה קייג' ניקולס קייג'. אוקיי, אני כאילו רואה אותו, אני טועה, לא, אני פשוט יכול, אם אני רואה אותו, אני מניח שאני פשוט יכול לנעול אותו, למרות שאני יכול לנעול, אני רוצה לנסות כאילו לנעול. יופי, אם זה עיגול, אז נועל גם את השאר, כי זה 10 פיט. כן. You can form it into a hemispherical dome or a sphere with a radius of 10 feet. Yeah, צור ספירה ותניח אותה, זה לא מפה. טוב, השנייה. השאלה מה... Each tunnel must be continuous. If the wall costs through a space, it's pushed to one side. איך זה מתייחס לאינטראקציה עם קירות? אני הייתי מתייחס לזה כאנרגיה עוברת דרך הקיר? לא, ההגבלה לקונטיניוס היא כתובה אף ורק על אם אתה עושה ממנו קיר, על הספירה זה לא, לפחות לדעתי. כתוב על הלחץ הזה שאפילו הקירות האלה חוסמים את ה-Eternal Plane, כן? לא רק את ה-Real Plane. כן, זה מה שאמרתי. כן, זה די נחמד, זה לחש די חזק, זה לחש רמה 5. זהו, אז מה שאני אומר זה שכאילו, זה נראה שהוא מתעלם מכל דבר פיזי למעשה הקיר הזה. לא, הוא נמצא בכל, הוא נמצא בשני המישורים. נמצא בשתי המישורים, עד כדי כך חזק שהוא כאילו... אז אנחנו רואים ככה את אברוס, מנפנף את העיניים שלו וכזה... ופשוט כזה כיפן של כוח נוצרת סביבו, ורואים ככה את היצור הזה כזה, הוא בא לכוון לכם את הרובה קשת ואז פשוט... ואז הוא כזה... זה עיגול קטן מדי. 10 רדיוס, לא כותב. רגע. כן, רגע. רגע. רדיוס of up to 10 feet. אתה יכול יותר קטן. נכון. אתה יכול לקבץ אותו לאט לאט, ואז... את זה אי אפשר לצערנו. לא מגניב. כן, אני כאילו יכול לשים את זה כזה פה, ואז... כאילו אני יכול למשוך את זה קצת, אני פשוט אסדר את זה עוד שנייה, אבל קצרה, בואו... אני אמשיך את המטיר. אני אמשיך את המטיר שירות לה ככה, לאססין. בסדר, הנה. נהדר. לא, אני רוצה שזה יהיה קצת יותר כזה למעלה. אז יחסום כל דבר שקשור בחדר הזה פשוט... אז אתה רואה אותו כזה פלונק, ואז החלק נטז מהחלק הקדמי של הקיר, והוא כזה ניגש עוד יותר קדימה, והוא צועק עליכם,
יפי, פולשים, תחקור במקדש. ואז הוא הולך חזרה מאחורי מאחורי הקיר. אני רוצה איתוק, אני לא שומע, יש פה חלון. זה ספיר? כאילו הרצפה היא עדיין האבן? או זה כדור? זה לא משנה, זה לא משנה. זה משנה אם אני מתחיל לצמיח דברים חדים מתוך ההבדמה. הוא בסיקרן גרדיאנס, כישלון שישי והוא מת אוטומטי. אוקיי. ממה שאני יודע זה ספיר. אתה יכול לבחור אם זה יהיה, אם יהיה לזה תחתית או לא, כתוב. באמת? אוקיי, רגע. צריך לקרוא את הקסם הזה יותר. יש פה M ספיר כאל דום, או ספיר with a radius? דום או ספיר או רול? כן. בוא נעשה את זה דום. נקלע אותו מכל כיוון. זה היה כמעט מספיק לנעול את החדר בקיום. מה ההשפעה של ה-Wall of Force על לחשים שהם עושים את הילדקו? בעיקרון nothing can physically an immune to all damage spell physically pass the wall כתוב nothing can physically pass. השאלה אם קסמים נחשבים שהם עוברים פיזית משהו. קסם. השאלה אם זה ש-Seek and Gradients עובר דרך הריצים רלוונטי פה או לא. אני רואה את זה ככן, כי בגלל זה יש... התחלנו את זה אחריה, זה קוראים את הסיקי דרנז כבר היה בפנים. בכל מקרה אני רואה את זה ככן, כי יש קרומטיק דום שמיועד לנטרל דמג' לפי סוגים. הדרחש הזה הוא הרבה... יש איזה דרחש שמנטרל חום, קור, הוא עושה את זה. לא, זה... לא, זה יש לחש דרגה 9 מנותה שנקרא פריזמטיק וול. כן, זה שונה, אבל הוא עובד אחרת. הכל מהכל כשאתה עובר דרכו. זהו, כשאתה מנסה לעבור דרכו, אז הוא עושה לך את כל הנזק שבעולם. כן, כדי להימנע מהסיבוב לדעתי עדיף פשוט לנעול את הדלת עם קיר, אבל בחירה של אלון. אני חושב שפשוט נשאר... האם אני עושה את הקסם הזה עם הכיפה, אני מניח שאני כבר חוסם את כל הקיר. אם אתה עושה חריץ מלמטה, גם הסיקן רדיאנס יכול לעבור דרך חריץ. זה מה שהיה הרעיון שלי. אם אירן אומר שאני מניח שוב, אני כבר תיאמתי את זה עם שיר, אז אני יכול להשאיר איזה סנטימטר למטה כדי להגיד שזה יעבור דרכו. ואז אני נותן לו, יש סיקן רדיאנס שפשוט עובר לו מלמטה. להתמודד עם זה. כי כאילו הקסם נעשה בידיעה שזה קורה. אוקיי, בסדר. אוקיי, אז בוא נראה מה קורה עם החברה האחרים. יואל, רעשי רקע. הם מתאמנים ביום רביעי, באמת, זה אמור להיות יום שלישי. אוקיי, אני אצליח לבחור את הבוליווג ולהזיז אותו. אל תשכח שמלודי נמצאת פה על התקרה של המערה, אם היא רואה משהו. חשבתי על סיפור משעשע, זה הולך ככה. מישהי, רבננט באיזשהו מקדש אמרה לנו להרוג את הנאגה. הנאגה אמרו לנו להרוג את הבוליווגס. אנחנו כרגע הורגים את הבוליווגס, מה אם אחרי זה אנחנו נהרוג את הנאגה, ונחזור בסוף לרבננט ותגיד, יופי, תודה שהרגתם את הנאגה, עכשיו הבוליווגס בטוחים. קודם כל תוריד את המיקרופון שאתה מדבר. השנייה, מה? קודם כל אנחנו הורגים את הבוליווג, מקבלים את הפרס מהנגות, ואז הורגים את הנגות ומקבלים את הפרס מהם. ככה זה הולך. מהדראו. מהדראו, ואז הורגים את הדראו ומקבלים את הפרס מהנגות. כן. כמו שאתה מבין, פר קומה אנחנו משחקים קבוצה מסוג שונה, בקומה הזאת אנחנו מרדר הובוז. אני לא מבין. בניגוד לכל שאר הקומות. אני מוחה על הכינוי הזה, אני לא הרגתי שום מרדר הובוז.
אברוס. אוקיי, אברוס מתחיל לרקוד. הוא לא רקד עוד מקודם על המטאטה? לא. עיקרון, טכנית, אם הוא לא הפסיק, הוא עדיין מאוד בריקוד. זהו, השאלה היא כאילו... הנה אברוס רוקד על מטאטה. ואם הוא... לא, לא, הוא צריך יד אחת עם נשק ויד אחת מויה. אז רגע. אז הנה אברוס רוקד על מטאטה. אבל אין שהיא הרגשה שאלה נתקור את עצמו בסוף. זה היתרון. טוב. אברוס עושה עוד משהו חוץ מלרקוד? לא, אין לי מה לעשות. אני שומע את... צאו מטווח עירייה. צאו מטווח עירייה. אני אומר לשיר, שיר אני צריך להמשיך להתרכז. קודם אנחנו לא נפגעים, אני בסדר. בהצלחה עם המיקרוגל! זה השם של הקומבו, זה פרויקט מיקרוגל. מעניין, אוקיי. קיירו? מה זה מיקרוגל? אני זז... זה גל, אבל קטן. We're calling it a Dutch oven. לא, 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 קיירו, קיירו, טלפתית, אתה שומע את מידנד, זה גל, אבל הוא קטן, כמיקרו. גאוני. אוקיי, אני זזתי עד לכאן, מה אני רואה? כי כרגע אני לא רואה אותו, אוקיי, אני אתקדם עוד קצת אולי? אני רואה שזה מוזר, אני אשפה לראות אותו כבר. אני זז נגיד לכאן כזה. טוב, אתה לא תראה אותו, הוא מחבא מאחורי הקיר. חשיכה מהלכת. כאן זה עוד 10 פיט, שזה ה-50 פיט מובמנט. אוקיי, אז אני פשוט שואל, אוקיי, אז הוא בפנים. כן, הוא בפנים, תקוע בקיר. אוקיי, שאלה, האדום הזה, האם קסם יכול לעבור דרכו, אם אני בכלל יודע? אנחנו מניחים שלא. אתה לא יודע איזה קסם. אם אתה צריך line effect, לא. אם זה משהו כמו ב-Dimension Door שאתה לא צריך להם אפקט? אוקיי, אז אני פשוט בינתיים ממשיך להתקדם לחבר'ה שלי. אני אתקדם עד לכאן בערך כרגע. אני יודע אם אני אתקדם עד לכאן נגיד. אוקיי, זהו, זה מה שעשיתי בינתיים. שיר. אוקיי, שיר אומרת, קיירו, תנסה להפתח, אנחנו עוברים למקום בטוח. ועושה הדש, שזה פה 70, פה 20, ופה זה 30. ואתה אמור להיות פה. ובזמן הדש היא גם כזה לוקחת את היד עם השרביט, מוציאה מהכיס חטיפת עוגייה ושתופלת. עכשיו צריך לחכות 10 דקות, אבל בוס. מידנייט. יש לנו 10 דקות. בוא נראה אם הוא נשרוד 10 דקות. עשר לנו מידנייט. אם ערן יצליחו לעבור 100 גלגולים רעים. ערן? כן. May I offer שנשים את מידנייט עליי ונאפשר לו לעשות האקשן שלו אחר כך? זה בתור... הוא לא פה. טוב, בסדר. אז אנחנו נמתין רגע עם זה. בולי ווג. הכל עובד נורא נורא לאט. אתה יודע, במקום בולי ווג אתה צריך לקרוא להם פשוט שק חבטות. בולי ווג. אפשר לקרוא להם וולבגי. זה בולי ווג הפוך. זה גם יכול לעבוד. אוקיי, בולי ווג זז לכאן. ומספר לכל החברים שלו. אז תשמע מה ראיתי, הם מטורפים. כן, הם הפכו להם לפסיפון, הם שמוץ. גווי לוב. טוב. רגע, אני עובר לבולי ווג השני. כמובן. כאילו, אני, זה ממש, מה שעשינו זה ממש אוברקיל, אבל אני ממש כועס עליו.
זה לא אוברקיל, זה מתנה, בגלל מה שהוא עשה לצל. זה מתנה שהוא זכאי לה בעקבות מה שהוא עשה לצל. מה שאני יותר כועס על הגלגול שלי, שיצא 35 והוא פשוט התחמק. כמה שאני כועס על צל. אני גם כועס על זה. אוקיי, אז מידנייט, אנחנו מניחים שמידנייט הלכה עם צל. כן. הנה, מידנייט הגיע. אני עושה רדי אקשן ב... שתופסים אותי בצוואר ונמשך משם. צל... במהירות הזאת! ראיתם, האם ראיתם את ה... האם ראיתם את הסדרת The Flash משנות ה-90? כשרק רוב מתחיל לבדוק מה זה, אז הם עושים את הסיבובים סביב סטאר לאמס, ואז היא אומרת לו בקשר, היי, מה אני איך זה מרגיש? אז הוא אומר לה, בואי תרגישי, פשוט בא, וום, אופס אותה, תפס אותה, ואז כזה רואים את הריצה, כשהוא פשוט ככה עם החליפה שלו, והבגדים שלה פשוט נקרעים ממנה. מזל שהיא לא מתבש. סדרה הזאת היא הייתה PG-13? כן, זה פשוט היו גזרים, לא סגנון Witchblade, לא משהו כזה מטורף. צל אומר למידנייט, any healing would be greatly appreciated, והוא יתחיל לחזור, יש לו 100 feet בלי... בלי אקסטרה טרן, אז בוא נעשה 80 לפה. כן, מידן יכול לראות שצל קצת ירקרק. מידן מסגר את הצל וכזה. אופס! Guess what, I didn't take as a spells? בואי לפה בבקשה. צל! מידנייט. צל, מה קורה? אל תדאג, טיפלנו בו. אתה כבר יודע, אנחנו כל הזמן מדברים בקשר הטלפתי. אנחנו כל הזמן אומרים כל מה שקורה בקשר הטלפתי, תמיד. אוקיי, כולם פה, אני לא רואה את קיירו. קיירו! האם צל עושה עוד משהו בתורו? כן. לצל יש את כל הבונוס אקשן שלו כדי להגיד מספרי ברזל, מה העדכונים שלכם. זה היה התור שלו. אוקיי. אתה שומע מכיוון מידנייט כל מיני קללות שאתה לא מבין כי זה בדורידית, אבל זה משהו בסגנון אישיר אותי מאחורה, ואז באו ולקחו אותי, מי יכול תלונות של מי שמה? קיירו, אתה אומר בינתיים משעמם כאן. כן, שיר אומרת לך בסלסטיאל, כשהקהל שמח, הלוחם שמח, כי הלוחם חי. שומר לך, אנחנו פשוט מתגנים אותו, חכה 10 דקות, אתה מנה. כשנתחיל long rest? כאילו short rest? כן, אם ככה, מידנייט מסתכל את הרעף ואומר לך, stay, כאילו, אבל בצורה הכי מזלזלת של חתול אומר לכלב, stay כזה, stay. לי? כן, כן. אני כועס את הסיבה כלשהי שהלכת, חטפת חץ, באתת לבד כי אתה טיפש. Usually it works out very well. Usually that's the key. ומשהו בגודל 5 פיט על 5 פיט מתחיל להוציא פרחים מהאדמה וקורן אור, ואתה מתחיל להתרפות שם למשך 10 ראונדים. כן. מה אמרנו עכשיו איך הילינג ספירט מתנהג? אני תמיד שכח. אחד לתור יכול להתרפא. כל תור של שחקן, שחקן אחד. כל תור של מישהו. כל סיבוב. לא סיבוב, זה הבדל ענק סיבוב ותור. אם אתה נשאר בשטרודל של האימיילים, אתה תתרפא ממוצע של 4 כפול 10, נכון? The spirit can heal a number of times equal to 1 plus your spellcasting ability modifier. זה מה שעשינו בסוף, נכון. זה השינוי בחוק, זה הערת הרשמית. נכון, הם שינו את זה. זה השינוי היחיד שהם עשו. ואז כל השאר עדיין פעיל. אתה מה? 1 plus wisdom modifier. זה מספר ריפויים שיש לך. 1 plus wisdom?
אני חושב שעדיין שווה את זה. אתה אמרת שהוא עדיין שווה את זה, יואל, כשאני אמרתי שעשו את השינוי, כששלחתי אותו... זה ארבע ראונדים של אחד קופשי, חבר'ה, בעוצמה שלי. זה שלוש קוף שמונה אם אני מתחיל הילינג טאץ' באותה עוצמה. קיור וונס. קיור וונס. כן. תחליף לקיור וונס. למרות שאלה זמן קומבט ה-delayed healing יותר יעיל בלונג רסט הבא אני אחליף אותו. אני בדיוק ממה שאילה אמר, אני חושב שההילינג ספירט מאוד שימושי בגלל שהוא נותן לך הרבה מכות קטנות. זה לזמן קרב ההילינג ספירט עכשיו, לא לריפוי מחוץ לקרב. אוקיי, אז בסדר, אז תקבל ביטול על הלחש, לא מבזבז לחש עוצמה כזאת לזה. זה בדיוק הלחש לשים על מישהו שכרגע נפל ואתה צריך להחזיק אותו. כן, אבל אני דרואיד ולדרואידים יש לחש הרבה יותר נחמד מזה. אוקיי, איפה את אנחנו מחוץ לקרב או לא בתוך קרב? זה השאלה. רגע תחשבו על זה ככה, זה לוקח תור של אחד מכם כדי להאכיל אותי ברי. כמה אנשים פה יכולים להאכיל אותי ברי בו זמנית? בואו לא נגזים. הפמיליה בדרך. השאלה אם אנחנו מחוץ לקו או בתוך קו. עדיין יש רצים יוזמה. אוקיי. בסדר, יש לנו 10 דקות לבזבז. והוא על 9, זה מספיק. בסדר, אז קח את השלוש, ראונד הבא נגלגל עוד פעם. יש לי רק פלוס 2 מודיפייר? זה לא, זה פשוט שובר את הלחש, חבר'ה. אני מצטער, זה הופך את הלחש שלי ללא שווה בשיט. אני חושב שזה פשוט הופך אותו ללא שבור. לא, הקודם היה שבור, אבל פה פשוט לא שווה לקחת. לקחת את הלחש, הרקת אותו לפח. בוא נשמור את ה... שלוש קוטשש, לא, שנייה. בואו לא נבזבז את הזמן שלנו, אני מסכים איתך יואל, אבל בואו לא נבזבז את הזמן שלנו על להתווכח על הקסם. זה בסדר, יש לי עוד רגע להזיז כמה דברים. זה שלוש? לא, זה אפילו לא שלוש. זה אחד קוף שש כפול שלוש. לשלושה ראונדים שהוא מנטרל את הדמות, היא חייבת להישאר באותם מקום. בלחש ברמה הזאת, הילינס... אין לי בריז. לא, קיור וונס זה 3-8 במכה אחת, אני לא מנטרל את הדמות ללא לזוז בכלל. טוב, אז... מה, אני מסכים איתך? אחר כך נדון. אנחנו נתעלם מהקסם אחרי לונגרסט. כאילו כרגע אנחנו נעזוב את זה אחרי הסשן, אחרי זה שנסיים את הסטרים, נדבר על הקסם. זה לפחות מה שאנחנו כל הזמן דיברנו, שאם יש ויכוחים טכניים, בוא נעשה אותם אחר כך, לא על חשבון הסשן. אברוס. אברוס אומר, קלור, כמובן, איפה אתה, בחייאת? צל, מידנד נותנת לך 50 גודבריז, כזה, סאק, בום, תקלוס. מהמם. נייס. Yes, I tell Omer lachem bekesher would you like guys would you like to feed me? Okay, mikivan she zamul le pachot ter ba'oto zaman, az rak echad betor bevakasha. Tzeh ani le lama etzalnu oto. Ani menase darbitz le detzel, nechet she ani lo proficient. Tzeito, az ze strength. Ma? Avaros ose. אמרתי, קראתי לקלו, קלו התקרב, ובינתיים אני ממשיך לרקוד, כי... אוקיי, מה קיירו עושה? קיירו מתקרב קצת יותר בשביל לראות אם הוא יצליח לראות איזה משהו מעניין. אז הוא התקרב קודם כל לכאן. בסוף מה שיקרה זה שקיירו יחטוף חץ? איך אני יחטוף חץ, תגיד לי.
בעיקרו, טכנית אין להם אדוונטג', אין להם אף פעם אדוונטג' עליו, הוא רואה דרך חשיכה, הם תמיד מסתכלים. לא, לא, אני בעד של אלרט. אני אלרט. כן, לא, אני אלרט. אתה לא צריך לראות אותם, גם אם עושים לך סטלפ, הם לא מקבלים אדוונטג' עליך. כמו שנאמר, be alert, the world needs more alerts. ממש, לגמרי. אתם אמרתם שזה משהו מטופש, אם צל היה אלרט עכשיו, it still was alive. תסמין למישהו שהביא לסתכנים של המפלצת בשם אלוץ, כי הם לא שם אי רווח לוט, כתבו את זה ברצף, אז הם התקפו על ידי אלוטים, שיצורים כאלה קטנים ושמחקים אותם. קייר עושה עוד משהו בתורו? רדי אקשן לאלדריץ' בלאסט. אתה מאבד חשיכה אם אתה עושה. אם הוא יוצא משם, אוקיי. למה אני מאבד חשיכה? כי זה ריכוז, לעשות רדי ללחש זה ריכוז. נכון, נכון. אז אני לא עושה את זה. בגלל זה אני לא עושה שום, שום ריכוז ושום לחש. בגלל זה לשיר יש הנד קרוסבואו. תור שיר. אוקיי, שיר עושה דבר כזה. היא משורקת לה, מגיעה מאחורי צל, שולפת לו להקיס את הפורטבל הול, פותחת על הרצפה. הרצפה זה מים. היא פותחת על הקיר, היא נכנסת לשנה. האם המטפה בתוך הפורטבל הול, והיא... אברוס. והיא מעלימה את מלודי, פשוט יושבת שם ואומרת, כנסו, נחכה 10 דקות. אוקיי, מידנייט. אז מלודי לא שם. בלב, לא, אני פשוט צריך להתרכז, זה לא משנה המרחק. זה לא משנה אם אתה לא באותו פלאים. גילה, מידנייט מנסה להרביץ לצל עם התתה, הוא מרגיז אותה, וזהו. אוקיי. I'm not proficient with the עם התתה ולהרביץ, אז חמש. לא עובר את ה-AC. סול גוד, סול גוד. צל. אוקיי, צל עדיין עם מידנייט. צל נכנס לתוך הפורטבל הול שכולם נמצאים בו. רגע, הריפוי שלך. כן, כן, הכל בסדר. אוקיי. הוא אומר לכולם, can you help me force feed this to me? והוא ייקח גוד ברי אחד. כולם כאן לוקחים ברס ודוחפים את זה. אמרתי, יש גבול לכמה שבן אדם יכול לדחוף לפרצוף שלו בתור אחד. איך שאני רואה את זה, זה לא ברי כזה, זה וואחד ברי, כאילו שאתה צריך ללעוף את זה. אני מזכיר לכם שהאבטיח... 50 good berries, כן? האבטיח זה ברי, לא? לא, האבטיח זה לא ברי. זה אמור להיות דובדבן, משהו בגודל דובדבן. אז צל... גוד ברי זה כזה קוסה כזאתי? כן, שיקח לך 50 תורות לאכול. לא אם יעזרו לי. לא, אתה, יש גבול, אוקיי, אתה נסה לדחוף את הפה של, לדמה של הפה שלך, זאת שכולם עושים לדחוף את הפה שלך בו זמנית. אין מקום. אתה רוצה ללכת על מקניקס, אז אתה צריך לאפשר לכל הקבוצה לעזור לי. אתה לא רוצה ללכת על מקניקס. אוקיי, יאללה, אני רוצה ש... אני רוצה שנפתור את זה פעם ועכשיו. לך תביא דובדבנים, עידן. לא, לא, לא. מה שיקרה זה, הוא ידחוף מספיק ברי שיקבל סטאפיקייטינג דמג' שעשר דמג' יש לו 9, הוא יחנק. אני הרגע בדקתי, מבחינה בוטנית, אבטיח זה ברי. מה? מבחינה בוטנית, אני הולך לדפוק לך אבטיח בראש. טוב, יאללה. דן, תשאל בצ'אט כמה זה מעניין את הצ'אט שאבטיח זה ברי. טוב, אוקיי. נקסט, מישהו עושה משהו? כן, רגע. נרן עושה משהו. בוא נראה מה עושה. Enemy movement. Enemy consave. נכשל. Exhaustion. 22 radius damage ו-exhaustion level 2. גלגל את הנזק שוב, בבקשה. אוקיי. 22 ו
אנחנו לא מודעים לזה אם הוא מת, אנחנו לרלי ממש תמשיך לשרוף אותו. כן, זה יהיה מאה צורות. וואי, כן, רן, בוא נעשה ככה, בוא כאילו נקפוץ 10 דקות קדימה, תן לנו כאילו, תשחק את הכל חוץ ממנו, ואז פשוט נצעד פנימה ותטיל את הכל בבת אחת ונגלה מה יש שם. מה? אני רק רוצה לומר לך משהו קטן. כן. לשיר אין כמעט ספל, לא לשיר רק כמעט ספל סלוט, היא בסוף, היא בתחתית. אם היית טיבית, היית צריך עוד 20 דקות על 10 דקות האלה, וזה היה בסדר בשבילך. נהיה. בעיה היא שריטואל קאסטינג גם לוקח קונסנטריישן. אז אברוס לא יכול בזמן הזה להתחיל להטיל טייני הארטס בשבילם. אצלי זה מראה שלא הטלתי שום קסם. כן, אבל כמו שאמרנו, יש לנו גליף אוף טיימי האט בתוך הזה, אז אם אנחנו רוצים אפשר להפעיל אותו. בסדר, זה נועד לשעת חירום, זה לא נועד לסתם. לא, שחר, הטלת כדור אש ואז חידשת את הלחשים שלך, בגלל זה אתה ממלא. השתמשת בשרביטי. כן, כן. זה הסוף שלך, אלה הלחשים האחרונים להם. זה נכון, השתמשתי בשניהם. ועדיין יש לי את הפולימורף הזה מהאינבוקיישן שאנחנו לא השתמשתי בו. למה אתה לא לוקח אינבוקיישן אחר? לא, אני פשוט שכחתי, אם הייתי זוכר שיש לי את זה, הייתי משתמש בזה פולימורף. מישהו רוצה לעשות עוד משהו מעניין? אני עושה מולד ארץ, מוציא את המים 5 פיט אדמה ומדליק מדורה בחוץ. אני מתחיל שורט רסט, איפה שאני נמצא בחשיכה. ותוך כדי אני מנסה להזין לראות אם אני שומע או משהו או רואה משהו. בקיצור, קיירו הוא... מה זה צועק בזמן שהוא קלוא? לא, הוא נשאר כזה, ואולי אתה שומע כל מיני נעקות של רדיאנט דאמג' אבל הוא סופג את זה. נראה לי שהרגע יצרנו בבולי וום קלסטרופוביה. לא, אני חושב שקיירו הוא פשוט טיפלינג פולני, הוא יושב בחושך לבד. איפה אתה? אני רואה אותם? מה זאת אומרת? אני משגיח על מה שעשיתם כאן. יואל, אתה היחיד שרואה אותם אם אתה רוצה לומר. רגע, לא היה תורה, לא היה תורה של אברוס. יואל, רק אתה רואה אותם בעיקרון. האמת שגם אני רואה אותם. לא, אתה בתוך הבחור. אתה בחור איתי ועם אברוס. האמת שאין לי אפילו סיבה לעשות שורט רסט. אני רק אומר, רגע, אתה אומר לנו שאתה רואה מישהו, לא רואה מישהו? אני מחכה לתוך פנים בשביל להגיד לכם. רגע, אני אתקרב עוד קצת, אני אתקרב עד גבול היכולת, אני רואה בשביל לראות אם אני רואה מישהו. שוב. אוי, הנה, אני רואה אותו עכשיו, כשאני כאן, נכון? בתור שלי. האם אני יכול לעמוד כאן, או שאי אפשר לעמוד? כן, אתה יכול לעמוד שם, זה בדיוק על הגבול. אוקיי, אז אני כן רואה אותו. אוקיי, אז אני בוחן אותו ואני רואה כל פעם האם הוא נפצע מהדבר הזה ומה קורה שם בדיוק. אני בוחן את זה בעיון מדעי. אתה זוכר שמידי חושבת שאתה פסיכופת, נכון? זה מיקרוגל. מה? אני פסיכופת? מה פתאום? לא, אתה רואה בעל דמות בעל חיים סלש וואטאבר, הייצור הזה נשרף לאט לאט ואתה... כן, אני חושב שאתה מתחיל לראות אותו כזה, אני מנסה ככה לסרוט עם החרב קצרה את הקירות ולנסה לברוח משם. מה זה בדיוק? מהצד שלך אתה רואה פשוט משהו נמוך, גוצי ולבוש גלימה. אוקיי. עכשיו אני צריך... אז אני אומר לכם שאני רואה אותו וזה נראה שהוא נפצע. אנחנו יודעים, זה מה שנכננו לו. אוקיי. נראה שזה עובד. אבל תודה על העדכון. בואנה, רגע, אם הוא ברמה שלישית של אקזוסטשן, הוא יתחיל לגלגל בחיסרון. כן, זה כבר... את ההצלות זה בחיסרון. קסקיידינג פייליור. לך שזה נכון. עם השילוב של הוול הזה, זה נהדר. רגע, זה סייבינג סאוס. אנחנו מדברים מהתחלת הקרב על... מהתחלת הקרב בערך סיבוב 7, נכון? מהכדורי אש. למען האמת, אני אולי כדאי שאני אעקוב אחרי זה, אבל... כי אני מחשיב שאנחנו סיבור 6 או 7 בשביל המון מונביט. אוקיי. אגב, כרגע החושך שלי... זה כבר שאני זכרתי עוד. האם החושך שלי נכנס לדום הזה?
מואר, זה אזור מואר, זה קסם רמה 5, דארקנס זה רמה 2. זה דים לייטס, דבר ראשון, ודבר שני, יש לך וול אוף פורס שחוסם את זה. וול אוף פורס חוסם דארקנס? אני לא בטוח, כי הוא חוסם רק פיזי. אוקיי, זה התקפה בחיסרון, אבל הוא יכול, אז הוא תוקף את מידנייט. מידנייט יש לה סוג של הייט, כי היא בגובה של המים? רואים רק את הראש שלה? והיא מאחורי מולד ארס 5 פיט? זה קאבר, אגב, מולד ארס שלך, שאמרת שאתה עושה. זה לא יכול להיות יותר מזה. אוקיי, אני צריך את שלושת החבר'ה האלה. כאן. אבל הקאבר לא רלוונטי עכשיו, יואל. למה לא? ועוד אחד, עוד אחד זוכר על מידנייט ועוד אחד, עוד שניים זוכרים על צל. צל בתוך הבור, שבתור הקיר. אוקיי, אז כולם על מידנייט. מידנייט גם אמורה להיות איתי בבור. לא, מידנייט נשארה בחוץ, עשתה קיר של מולד פרס בגובה 5, והיא נמצאת בתוך המים, ומצפה שלא יראו אותה, כי היא באמת כולה רטובה ו-unhappy, אז אם היא unhappy, כולם unhappy ולא יראו אותה. It's the advance of the giant frogs. Attack of the bully moons. היי, מידנייט משדרת איזושהי נפצעת? היא לא נפצעת, אף אחד לא פגע, היא פשוט... אתם לדעתי רואים מהבור חפצים עפים לכיוון מידנייט, לדעתי, אני מצליח הרבה... אני נפצעת שם, פשוט פיזו. כן, שיר משדרת בראש, אני חושבת שמידנייט נהנית. אני חושב שאתה יודע, טוב, אברוס יצא שנייה החוצה, מסתכל. אוקיי, מעניין. בדיוק כשאתה יצא, אתה שומע טלוונטי ממינה, כדוריש, כדוריש, כדוריש. מה? כדוריש. טוב, סבבה, ואני עושה פה כדוריש. היי, כמעט מיקום מושלם, רק אחד נמצא בחוץ. בסדר, יש אותה... כאילו, לא יכול להזיז יותר גבוה, אני מעדיף כמה שיותר. אם הוא לא היה עושה את זה, פשוט המונדין היה עובר דרך כולם, כי אני יכול לעשות את זה. אוקיי, תעיף איזה רגע מפה. 29 DC 16. מישהו שורד את החצי? האם מישהו שורד את החצי? כן. חצי 14. אלו? לא. תשאיר את הגופות, זה יכול להיות רלוונטי. כן, אני מנסה. דרך אגב, אברוס עושה את זה בהכי נונשנה שלנו, זה כזה מישהו כזה שכזה כמו ממש קם כזה, הוא כזה ישב והיה רגוע, פתאום הוא כזה כאילו קם, כאילו הלך כזה. הם גם מקרקרים לכיוונכם באיזושהי שפה לא מובנת, ואז ג'יינט פרוגס. ג'יינט פרוג. יש לנו שישה מהם. קיירו תוקפים אותנו, שתדע. או, יופי. עכשיו אני יודע. שניים שרדו. פשוט שומע. אני בא, אני בא. 1, 2, 3, 4, 5, 6. זה אמור להיות על 2, לא על 6. למה התנבלתי? קיירו? עושה סיבוב פרסאים עומדת... ונותן גז עד לכאן. זהו. רגע? כן, זהו. שיר? אוקיי, שיר אומרת לצל, צל, אני עושה את זה בשבילך. היא לוקחת צברי אחד, מתחיל לועסת אותו, יוצא... ואחרי זה מעבירה את זה בפה של צל כדי שיהיה לה קל לבוא, כי זה צריך לאכול הרבה בריס בו זמנית. הנה פתרון סיפורי לאיך הוא דוחף הכל לפה. רגע, רגע, אם אתה מנשק את צל אני מקבל את זה, אם אתה לא מנשק את צל אני לא מקבל את זה. היא פותחת לו את הצל, מניחה את הפה. דודג' אקשן. זה רפואי, אתה רצית. ואם אתה מנסה לברוח, היא תופסת לך את היד ומניחה את זה לך בתוך היד, והיא צועדת שנייה, היא כזה אף השנייה לאט החוצה, היא מצביעה לבחור הזה ואומרת... לא, לא, לא חזה, זה לא זה!
אתה יכול להרוס את השניים, את השניים האלה בלי בעיה, הם לא ליד גופה. יכול להרוס את כולם בלי בעיה. רגע, אלו, הם לא היה גופות לידם? נפטרתי מהצפרדעים. האם הייתה גופה ביניהם? לא. משהו ששניהם נמצאים 5 פיט ממנה, זו השאלה, לפני שנעלם. לא. איפשהו בקו הזה, לא היה. היה פה. היה פה, כן. סבבה. אז שיר מצביעה על ה... על ה... על הבולימונג ששם אומרת לך לפחות, שלפחות לך תהיה קבורה כמו שצריך, שלא יתעללו בשאריות שלך. וקשיקן, מיקן זה קורס פורס אקספלוז'ן. על זה. חשים לי יש לך לחש פעיל שירוג את הכל, למה? כי זה מתאים. אוקיי. אמרנו זה 5 פיט, נכון? כן, אז פוגע רק בשני. זה דק סייב. נכשל. נכשל. אוקיי, אני שנייה אתכן את הנתונים של שיר, והיא חוזרת לבור. 19 נזק. ונחה לשם בתוך הבור. ואומרת, אם יש לסגור אותו כדי שאני לא בתלחה שאני אשמח, זה היה... זה היה היי לבל קאסטינג, כן. מידנייט? מידנייט כאקשן תזיז את המונבין על הצפרדע המסכן שנותר. אפילו שיכלה לתאר את כל המקום, אבל זה טוב. You asked for a fireball. וזהו? יופ. זה רק כשהוא מתחיל שם, אני לא טועה. או שהוא נכנס. אז כשהוא מתחיל שם. הכנסתי אותו לתוך זה. צל. אני לועס. מוסיף לעצמי איתות אליו 2 hit points. Thank you guys. אהבת את הפתרון היצירתי של שיר? לא. שר בלי. תודה. אני חשבתי שאתה תפוס. אני תפוס. אבסולוטלי. שיר, תלתי לשים את האוכל שלי. פשוט תני לי אוכל. זה היה תפגש, אין לי לאכול כל כך מהר. Do not underestimate. טוב. His teeth are as fast as his feet. רגע, אני צריך להגיד לי, איפה, מינת לידי? לא. מה? חרות אחלן המקומי. אני רוצה, כאילו אבורס רוצה ללחוש למינייט, יש להם קטע. לא, לא שמעתי אותך פשוט. אבורס רוצה לשאול את מינייט, אתה חושבת שיש להם קטע? בין שיר ל... בין שיר. לא, לצל וקאגו יש קטע. היא, אבל היא עונה לך בטלפתיה. כאילו מפספסת את כל הרעיון שאתה לוחש ועונה לך בטלפתיה. חשבתי שלצל וקיירו יש משהו. צד היפה שהם לא יודעים למי היא עונה את זה. עוד רגע יש אפשרות אחת. שיט. Half damage? What? What? מי נדופק? קיירו שומע מאחוריו. מיני את עונה לכם, מישהו רוצה לדוג דגים ממש גדולים? רגע, אני שומע מה, את הבולי ווגינג האלה? כן, הם באים אחוריך, הם רואים גוש של חשיכה. כן, אני רואה אותם. זה לא מאחורי, זה מהצד שלו. נו, תזיז את הטוקן כמו שצריך, יא. הולי פאק. אוקיי, עכשיו אני רואה את הדגים הגדולים. ספיר, ספיר, ספיר. עליי? כן. אבל למה? מה עשיתי להם? ככה. תיגוש שפרה קשוך ענק. טוב, הם מחטיאים כולם כמובן. אוקיי, רגע. וזה לפה. שבע. או, יש שם משהו גדול. יפ. אני... רק שאתם לא מדברים על אותו דבר! זה נראה הדבר הגדול.
נראה כמו לידה סגולה, אבל קטנה, תולעת סגולה, אבל קטנה יותר. כן, זה כאילו תולעה? לא, זה צפרדע. גדולה. לא, זה... זה כזה, בבת אחת, מידה הצפקה לצורים, אני רואה משהו גדול! זה קרפנה גדולה, זה צולעת עמקים! מידה את אומרת את זה, זה נראה כמו זחל סגול, תולעת סגולה, אבל בקטן יותר. בהתחשב שאף אחד ממכם לא יודע מה זה תולעת סגולה, זה לא עושה לאף אחד. אני מניח שהוא יגלגל דק סייב נגד המונבים? זה קון סייב לדעתי, לא... קון סייב. אוקיי. 14.5-11. שנייה, המונבים בדרך. שיין ברייט לייק א מונבים. קדימה. To the back with you. אוקיי. קון סייב. הוא מת. הוא מת. לא. לא. הנקודה שיכלתי לעשות את זה את כולם, כאילו לעשות פאס כזה. אבל זה לוקח זמן. כי כתוב starting first time entering. זה כמו... מרצון. אתה לא יכול לדחוף מישהו לתוך זה. לא, אני יכול להעביר את הדרך. תוך כדי. אברוס. אברוס, תולעת גדולה. כן, אני רואה. מה רוצה התולעת? מה רוצה התולעת? אני גם תוהה. טוב, מה רוצה התולעת? אבל טוב, אני מניח שאני אעשה את האפשרות הכי קבילה. אתם מעוניין לקבול אותם? איפה? אוי, אני הולך להיות כל כך רע. צל, בבקשה צא החוצה. טוב, אני אצא. אוקיי, כולם. אין ברירה, אז אין ברירה. אוקיי, דק סייב מתולעים ענקיות. כן. רגע, תגידו, נגמר המיקרוגל? לא, יש עוד. נכשל, נכשל, נכשל. יש לך 90 סיבובים? נכשל. כן, לא, יותר, יש לנו 90 ו... 5. 95 סיבובים במיקרו. מה קיירו עושה בזמן שאני מנסה לתפעל את הטוקנס? אוקיי, הוא רואה את האויבים שמתקרבים, הוא מעביר לכם במחשבה. יש לי כמה צפרדעים לתגן. הוא מגיע עד לכאן בשביל לראות בדיוק את כל המטרות שלו, שיהיו מסודרות יפה. אוקיי. To fireball or not to fireball? That's the question. Of course to fireball. יאללה, בוא אני אטיל את הפיירבול שלי. רק שנחת. קבוצה הזאת היא פשוט קבוצה של פיירבולס. זה לא סתם הלחש דרגה שלישית המועדף על כל קוסם. אני בעיקרון מעדיף צ'יין לייטנינג בגלל, לא צ'יין, לייטנינג בולט בגלל הצורה שהוא זז בה. אוקיי, ואני גם במהלך התנועה שלי מן הסתם עליתי, כמה תקרה כאן? 80 פיט. 80? מעולה, אז אפשר להגיד שעליתי עוד איזה 20 פיט ככה? עוד 10 פיט, זה נכון? איפה אתה יודע שזה 80 פיט מאיזה סיין, וואו. אני באולם הגדול. מי צריך לרפות שאפשר להחליף? שיר. אוקיי, יופי. רגע, הקרפדות הגדולות לא נפגעו? כן, סליחה, הם נפגעו, אני פשוט... מנסה לרמות. הבולי ווגים לא שורדים בכל מקרה, שכחתי לרגע להם. שיר של מידנייט רגע בראש. מידנייט, יש עוד תולעים גדולות? איפה אתה עושה? אני חושב שיש שני קרבות במקביל. מידנייט הולך. אחד זה התולעים שאני רואה, וכנראה אחד זה קרפדות אחרות. אני מאמינה שקיירו מסתדר עם הקרפדות, התולעים הגדולות האלה יותר נראות, זה קשה. איזה כיוון שואלת אותה? איזה כיוון תולעים? תצביעי. שם? אוקיי. שם. אתה לא מבין לסגור את הבור בראשון.
אנחנו שירים נעשה לך את החיים קלים, מה המטרה? בואי זורק את שני אלדריץ' בלאסט על הראשון. רגע, אם אתה עושה זה כמו המשחק של הכדורים, זה עושה פינג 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 פינג. לא. פינג. פינג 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 פינג. פינג פינג. מוות לכולם. והיא חוזרת לבור שלה ונשכבת שוב על כמה ארגזים. אוף, אאוץ'. זה מינימום 14, למה זה לא כתב? רגע, זרקתי את הזה בלי הטול טיפ. איזה בסה. יש לי אחד שיצא. איראן? מה? אני צריך טריסרפטוס. איראן, אני רגע בודק איפה הזה עם הטול טיפ. זה לא הטול טיפ. קרנב גם יעבוד אם בא לך, אבל אני צריך יוג' טריסרפטוס. טריסרטופס. ערן, איבדתי את זה שיצרתי בו מלא זמן עם הטול טיפ שאומר שזה מיבה עשר נזק. אין לי כרגע טרייסרטופס בהיקון. איך אין לך טרייסרטופס בהיקון? אז בוא ניקח קרנף במקום, כי שלחתי לך. אז ערן, ה-30 זה 14 נזק. זה משחק לי את מה שכתבתי. אוקיי, אין לי גם קרנף, תן לי רגע. בדיסקורד שלחתי לך. כן, אני יודע, אבל לא הכנתי את הסטאט בלוק. הנה. אוקיי. אם אתה כבר מכין דברים, אז אולי תכין גם טיירנוזאוס אקס בהזדמנות. כשתגיע ל... כשאתה מסוגל להטיל דרגות 7. אוקיי. הנה קרנף. הנה קרנף. ייי, אוקיי. אין לי שליטה עליו עדיין, והוא... אה, שימשינו פה משהו טוב. הוא לא קרנף חמוד? כן, כן, קרנף נחמד מאוד. כמה HP ו... זה לא אני הופך לקרנף, זה צל הופך לקרנף. כמה HP ו-AC יש לו? מיכאל עשה הולד אקשן ושצל יצא מהמאורה היא תהפוך אותו ליוג' טריסרפטוס. מה ה-HP ו-AC? 93, AC 13, 93 hit points. Oh my god, זה כל כך איתי. אז זה יהיה אקשן, בונוס אקשן, יש לי משהו לעשות? זה גם סתם בשביל לתת? לא מאמין שככה... אני מחק לי את מה שיצרתי, מה שהכנתי לפני עם המינימום נזק. No, I have nothing to do bonus action. אוקיי, אז צל. צל הופך לקרנף. צל, אתה יוצא מזה? צל ירוץ לתוך זה. רגע, אני שם אותו פה. לא, אל תשים אותו שם, כי אחד לא תראה כלום. אני אזכור שזה הוא. צל צריך לזכור. כל הציוד שצל נהנה. אין לו בליינד סייט, הוא נהנה מהאור של המון בין. אבל that's it. צל ינצל את ההזדמנות הזאת כדי לרוץ ישר קדימה לרגע לכאן. יש המון יצורים בדרך. אני יודע, זה הכוונה. אוקיי. אני לא יכול להזיז את הטרייסרטופס הזה, אז אתה יודע. אני כן יכול, אוקיי. יש לך טאמפ וגור וטראמפל צ'ארג', אז... I run straight into it. אוקיי, טראמפלינג צ'ארג'. זה עושה נוק פרון. אוקיי, שלח את ההתקפה שלך. עזרה בבקשה? תוסיף את זה באקסטרה? תוסיף לאקסטרה שלך טרייסרטופס. תרענן את האקסטרה, תרענן את הדף שלך.
מרענן את הדף שלי. מרענן את הדף. נראה כאילו רן גאה בעצמו שהוא עשה משהו, משהו מאוד יעיל למי שלא הבין, מלעידן. קצרה. I have my bat and I have my bunny. Ah, triceratops. Ha. Aha. I have my triceratops. אני חושב שזה גור. כן, אתה מתחיל עם גור. גורים. שלח את גור ואז שלח את טרמפלין צ'ארג' כדי שנוכל לראות את זה. 23. זה פוגע. ומחסל את היצור הראשון. גם שאתה המשיך לרוץ? לא. למה באמת כמה תנועה נשאר לך? אתה כן יכול לזוז בין מתקפות? זהו, אני די חושב שאני ממשיך לרוץ. כן, כמה תנועה? יש 50 feet. רגע, אני מבקש שאלה תיאורטית לרגע, שנייה. אם אני ממשיך עוד שתי משבצות קדימה, 10 feet קדימה, האם אני נחשב בתוך המונבים והאם זה יערוס לי את ה-shape shifting? רגע, פולימורף זה לא קונצנטריישן? פולימורף זה קונצנטריישן, אני שומר על קונצנטריישן, אין מונבים יותר. בדיוק. אוקיי, I keep running. It's so fun! סבבה. אז אתה שם. כן, זה אומר שיש לי עוד התקפה? כאילו עוד גור? לא. אתה מקבל רק מתקפה אם מישהו נפל פרום שאתה יכנס אותו סטום. זה המצב היחיד. אוקיי. אני רוצה רק לתאר את זה בבקשה תמטית, לפי מה שקרה עד עכשיו כל הזמן. אני רצתי דרך התולעת הזאת. כמו שקרה עם הצפרדעים מקודם, פשוט עשיתי... גלגל קונסטיטושן סייב לטריסרטופס. וואט? יש לו פלוס 3. יש לו את הנתונים. יש לו את זה. קון? כן. איזה יויש? זה עשה את זה? כן. אני לא רואה. 23! I don't care. אתה חוטף 9 פויזן ו-18 פירסינג, but you are not poisoned yourself. סך הכל 27. Kind of trying to figure out איך אני עושה את זה, שנייה. על הטריסרטופס ברול 20. כמה סך הכל? 27. קטן עליך, יש לך 3. סבבה. ועוד אחד. הוא עושה את אותו הדבר? כן. אז אני צריך עוד קון סייב? כן. גלגלתי והוא לא עשה כלום, אני גלגל שוב. הנה. 18 יופי, מהמם. לא ראיתי, אבל בסדר, אז זה רק עוד 17 דמג'. אוקיי. ואז השני מאגיף אותך גם, ועושה את זה שוב. אתה מתקן את הטוקן? כי אני לא רואה את זה. אני עוד שנייה אתקן את הטוקן, כרגע עשיתי את זה ברול 20, שהוא משום מה לא נותן לי לעשות קונים. הוא אמור לאפשר, פשוט תיחץ על הקון, על הכפתור מעל הקון. כן, שנייה, אני מנסה, הוא עבד קודם. או, הנה. 23! אוקיי, גלגולים גבוהים. אז עוד 20 דמג'. ועוד קון סייב מבחינתו. יש לי 31 HP! Aren't you glad you're a triceratops now? תעדכן לי, הנה, עכשיו אני יכול. כמה יש לך סך הכל? מה מקבלים באגזוסטשן 4? אני אומר לך רגע, כי יש לי רשום. צל, כמה? 4 היטספון מקסימום פאף. כמה נזק הוא חוטף מהרדיאנט? 17. רגע, לכל העסק לוקח זמן. מסכן הבחור. כן, אני לא חושב שהעצה עם המוזיקה עזרה, הרול 20 הוא
אני חושב שכרגע הנזק הזה הוריד אותו מתחת ל-half hit points. אוקיי, נפלא. טוב, הבא יש לו 0 speed, הוא מסכן, אז הוא גם לא יוכל לברוח. ועכשיו it's the charge of the light giant toad. עקרונית, אם הייתי יודע זה הייתי יכול להפסיק את הריכוז. כן, אבל אנחנו לא יודעים מה קורה לו. אם תשלח לשם את קלו, תוכל לדעת. נכון. נראה לי נשלח את קלו, למה? שיסתכל ויעדכן אותי מה קורה. הבחור כזה יראה ינשוף כזה. נו, תזוז! הקרפדה לא זזה. הקרפדה זזה. תור אברוס. אוקיי, תור אברוס? אוקיי, אז אברוס מתקדם קצת קדימה. אוקיי, אבל זה לא נראה טוב בשביל הטרוסרטוס הנחמד שלנו. אוקיי, this is fucking fun. What? אני שואל לך שאלה, כי זה קריטי לפעולה הבאה שלי פשוט. It's going to be funny, but I need your... אוקיי. כן, פיירבול? לטרוסרטוס אניביישן. Just fireball. כן, אני לא רואה יותר, אני יכול לעשות את זה מספיק רחוק כדי לא לפגוע בו. אתה יכול גם להטיל לחשים אחרים. כן, אין לי משהו מעניין. יש עוד דברים חוץ מפיירבול. פיירבול. עוד דברים חוץ מפיירבול? פיירבול, פייר, וול, פייר. לפגוע בכולם אני לא אצלח. Fireball, it's not the only us, never mind. The solution to everything. לכל בעיה דיפלומטית. יואל. רגע. לא שמענו את הבן. אוקיי, אני פשוט עושה על הבחור הנחמד הזה. Told the dead. מה? על מי? על הראשון, אוקיי. זהו. אוקיי. לא הקשבת אבל היצע של ג'וקט, just fireball. נכון, אבל למקרה ויש עוד, אני אנסה לשמור קצת קסמים. אני מתחיל להתרקן. עידן של אחוז. וואו. 19 ו-18 בגלגולים. קיירו. לא רק את ריסר, אתה פסידופק. לא, הבחור הזה הרוויח את הפיירבול הבא שלי. אוקיי, אני רואה את שני הצפרדעים האלה כאן לפניי, ופיירבול עליהם. האם הם שורדות חצי מזה בכלל? 15? רגע, כן, הם יכולים לשורד חצי מזה. בוא אני, אוקיי. אני אצליח לתפוס אותם. רגע, אירן, אני רוצה שקלו ילך אל הבחור. טוב. זה so evil. יפ. That's live, וואו. עידן. נקד. טיימר, מישהו הצליח. אני מפלט. כן, כן, לא, זה... אוקיי, אז השני מתפוגגת. והשנייה לא. לא. דמת. טוב, בסדר. ואני אתחיל לעוף לקראת החברים שלי, כי זה נשמע שהם מסתבכים קצת. לא, לא, אני מסתדר לחלוטין לבד פה עם מיצל, זה בסדר. אני רק צריך פעם ידיהם. סליחה, לא ראיתי, מה? צל, צל. וואו, כתבת הרבה, מה זה? שיר שואלת צל במוח, צל. אתה רוצה קצת אור, זה יתקור, אתה רוצה קצת אור, זה יתקור טיפה. יהיה לך דארק ויז'ן. נו. אז אני אעביר לך אור. אני לא רואה כלום כרגע? אני תכלס לא רואה כלום כרגע. כן, יאללה, אור יהיה נחמד. אור, אבל זה יתקור טיפה, בסדר? אל תתחבק. פליז דו. ערן, אתה זוכר שלפני שדיברנו עם אנגו, אתה לא יודע לך, שיר שומרת על עצמה תמיד שבולט אחד של הקרוסבו עם לייט עליו בתוך דרתי? זה מדהים.
מניחה קרוסבור, מכוון לשבן של הטריסרטופס, וצל הסכים לא להתחמק, כדי שיהיה קל לפגוע. אוקיי. אתה רוצה גלגול קט כדי לתקוע בו את החץ שלו? כן, כן. אוקיי. You can still go wide. It can still go wide. I'm fine. האם הוא מקבל את אדוונטג' כי הוא מוכן לקבל את המתקפה? לא. אוקיי. יש עליך... זה 20 פיט לייט ו-20 דים לייט אחר כך. אוף. יש לי... יש לי 24 hit points. I'm sorry, that was the only way. The only way. It's all good. It's all good. This fight is so fun. ערן, אני טוען... אני מסיימת וחוזרת לתוך החור. אני טוען שזה פולימורף, לא ווילד שייפ. אין לי שום בעיה, רק תזכיר, תתן לי להכין את זה. אוקיי, אז לפעם הבאה. אבל זה מה, זה יצור כזה מגניב. אני יודע, אני אכין לך אותו לפעם הבאה. רגע, אבל אני עדיין צריך לשנות לו לפולימורף של 4, אז רגע. יש לי סטגוסאו. או פיל. אבל הם פחות מעניינים. פעם הבאה אתה צריכים תדיר. אני לא יודע שאני צריך להטיל לפולימורף על אלמוג שחוטפים חץ ומתים לי באמצע בהתחלת הקרב. צריך לחשוב על זה. זה הפאק שלי, אני הייתי צריך לצעוד כמו שאני תמיד עושה עם דודג' אקשן מוכן, ואז החץ לא היה פגע בי. אלן, אני אבקש עדיין את זה, כי זה הייצור באמת ב-25 hit points יותר מכל דבר אחר, על אותו armor class. תן לי רגע לראות את זה, איפה אתה רואה את זה? Two-headed, what? זה ייצור ימי בכלל. הוא יכול לזוז ביבשה ולא להיות צריך לנשום, אבל זה ייצור ימי. אוקיי, הצ'אלנג' רייטינג סבבה. שנייה אחת, הכלב שלי משתגע, אני חייב להכניס אותו. מה אני שם בשביל הדבר הזה? איך הוא נראה בכלל? בוא נראה אם יש כזה. Two-headed? אני בספק. Two-headed Nessie monster? לא, אבל אני יכול לתת לך את זה. אה, תן לו משהו קרוב. למה הוא two-headed? מאיפה הגיע הדבר הזה? Turtle fact book. איפה מוצאים אותו? כל הרוחות. אני פשוט שם ביסט 4 עד 4, CR ומחפש. מה הכי מעניין? זה מה שהטינס רוכבים עליהם כשהם צריכים לעבור בים. The turtle package. משם זה הגיע. You guys are weird. Thank you. שנייה, אני צריך את רגע להתניע את זה. Two-headed Plesaurus. יש לו 13 AC, 100 hit points ומולטי-אטאק. כי למה? בא לו. אז אתה הופך את צל מטריצרטופס לפלזאורוס. כן. אוקיי. לבנדג' על פרסם של גשר שני רשמים. שנייה, תן להעיף את הצל הזה. יפה, ויכול לעצור את הנשימה לשעה אחת. אני צועק לצל, צל, תנשום עמוק! רגע, הוא לא יכול לנשום ביבשה? נכון. אבל יש לו יכולת לעצור את הנשימה לשעה אחת. רגע, הוא אופטיפוס או רוטיפוס? לא, הוא פולאוזאור.
דורשי! לא אחד, דורשי. אוקיי. צל, גלגל אינטליג'נס סייב. של פלזיוזאוס. למה לא כולנו רואים את האור שבוקע מצל מהלייט? החצי פול באופן מקום. בסדר, עדיין נראה אור באזור. וכבונוס אקשן, I can do this. עשיתי רפרש, אין לי את ה... אני לא מצליח לקרוא את השם. אז תוסיף אותו לבד. אה, גרייט, סבבה. Two-headed Celtus. בונוס אקשן, אני אעשה גם משהו, כי אני יכול. לא, אני צריך לשמור קונצנטריישן. אוף, אני תקוע פה במקום. אני אזוז לפה שלא יהיה להם טעויות. כאילו, אני יכול לתקוף גם כאנקילוזאור, כי זה יהיה מצחיק. שני דינוזאורים נלחמים בלטאות ענקיות. אבל אם אני אעבד קונצנטריישן, אתה עם 9 היט פוינטס מול מפלצת. זה לא נראה לי כל כך חכם. רן, להטיל... להטיל לי... אינטליג'נט סייב. המוח שלך כרגע התפצל לשתיים. בדיוק. או גאד. זה לא רע. אתה מסתכל... זהו, אתה כרגע מבין שאתה... יש לך שני אינפוטים, שני אוטפוטים, הכל מפוצל לשניים, ואתה לא מצליח לתפעל גם את השני, יש לך רק בית אחד. אפשר עם הבית השני לתקוף את הראש הראשון? אני חושב שאת מסתכל אחד על השני, זה אותו ראש, פשוט כפול שתיים, ואתה לא תזה איזה ראש מסתכל על ראש, כי... הם רואים בדיוק... כן, זה כזה, אני רוצה להסתכל על הראש השני, ושהראש הזה יתפוס את זה, ואז כזה... זה כמו שאתה עושה ככה עם הידיים ומנסה להפיל את היד הנכונה, אבל זה לא עובד? לא, אבל הוא יכול נגיד ששניהם מסתכלים אחד השני, ואז הוא מזיז רק אחד, ואז הוא רואה איזה מהם זז. עם מינוס ארבע באינטליג'נס. יש לך בית אחד אם אתה רוצה. אם אני אשרוד מספיק זמן בשביל זה, אז כרגע רק ראש אחד תוקף, וראש שני כזה מפספס. ואם יצא לי אינטליג'נס בו הם פשוט יצמדו ואז יקפו יחד. אוקיי, אני בוחר לתקוף. פיקאצ'ו. בייט. ויש עוד לבל 4 נוסף בחגורה, אז תתחיל להתרגל לצורה הזאת. תקפתי אותו אגב. את מי? את זה שלי מיני. אוקיי, אז כן, הנשיכה הזאת היא חודרת ועושה די הרבה נזק, מה זה הדבר הזה? 3D6 פלוס 4. זה לא רע הדבר הזה, עכשיו תן לי לבחור אותו. והיה מולות לו עוד אחד כזה. אוקיי. מונסטרוסיטי, כן. ואז כולם נושכים אותך. רגע, אני רוצה לעשות משהו עם הראש השני, אני פשוט לא החלטתי מה. אני יודע, אפשר להרים את החץ מהרצפה? הוא עדיין תקוע לך בתחת. אוקיי. Fine with that. ראש אחד יגרד לראש השני בראש. 10 נראה לי לא פוגע, וגם 7 לא. יש להם דיסאדוונטג' כי הם מבולבלים, כי יש להם צור איזה שני ראשים והם מנסים לתקוף אחד, אבל השני נכנס באמצע. הם נושכים את הגוף. אני הייתי אומר, אתה קוף אופורטוניטי. 22 פוגע, 16 פוגע. אז קונסייב. תסכום לי אחרי זה את הנזק שאני חוטף, כן? 17. אז אתה מצליח. ניתן נזק. ואז שלישי.
13. 13 בדיוק פוגע, 17 פוגע. אז עוד קון סייב. It's trying to tentacle you with its face. 7! אז אתה poisoned and paralyzed. So it is? זה סכום הנזק. 36 סך הכל? כן. חדכתי. Don't worry, I'm coming. אני רוצה להדגיש משהו. אני רוצה להדגיש משהו, אוקיי? אתם מבינים שעקרונית מידנייט יכלה לעשות את כל הקרב הזה לבדה עם עוד יצור אחד בלבל אחד? אני חושב ש-12 נכשל. כאילו אתה חייב להיות ברמה של... כמה נזק? מה שאתה הופך אותו. אבל כאילו... באמת לא ידעתי את זה, סבבה. כמה נזק? אלם? רגע, אני... לא, אתה חייב להטיל את הלחש ברמה של החיה. זה היה מאוד גבוה. אם זה מישהו אז אותו לבל. אם זה טוב כשהוא כבר לא יפור לזה? בשש הוא ימות. רגע, מה הוא? 5? לא, זה 4 כבר. לא, זה 5. 5, נתתי לו את הטנק, הוא הוריד 1, חטף את הנזק, ואז עברתי אותו ל-4, יש לי ל-4. אוקיי, הקרפדה הגדולה, אם אני אצליח להזיז את המסך. נו. יודעים מה, אני אוותר על הקרפדה הגדולה אם מישהו יגיד לי מי מבזבז את התור שלו כדי להראות אותה. שיר תעשה את זה. אוקיי. והיא תחזור לבור אחר כך אם תהיה התנועה של אם את 50 יספיק לה. זה ממש משעשע שרן is relieved שהוא גם צריך שמישהו יבזבז את התור שלו וגם הוא לא צריך להתעסק בעוד טוקן. כן, כי זה פשוט כל כך לאט, אני קצת תוהה אם זה קשור לזה שסיתרתי את המפות לסקייל הנכון. יכול להיות, זה מאז שעשינו את זה, לא? זהו, שזה, אני חושב שזה קשור למפות ולעומס ולכל זה. יכול להיות. אני יודע שיש עוד משחק שרץ ברול, אני יודע לפחות משחק אחד שרץ ברול 20 עכשיו. תבדוק איזה איתם, האם להם זה רץ מהר. אני קצת עוקב באיחור על המשחקים שלהם, אז ייקח קצת זמן. אברוס, אני מניח עושה פיירבול על כולם. זה תופס גם את סל. בסדר, הוא יכול לספוג קצת נזק. שזה יספוג קצת נזק, הוא יהיה חזק. רגע, אני פרלייז, זה אוטומטי. נכון. יספוג קצת נזק. אז תוריד 30. די הרבה למען האמת. אם אתה מתחת למים, יש לך רזיסטנס לפייר דמג'. אין פה מספיק מים בשביל להכניס פלזיטרוס. חבל, חבל. אני חושב שהשני פיט האלה של מים לא עוזרים לו להיות מתחת למים, אבל... איזה פספוס? Get rid of this. אם אברוס היה מטיל סביבו חצי ספירה הפוכה של וול אוף פורס ומי שהיה מטיל קריאט ווטר בפנים הוא היה בתוך מים. טוב, לא באמת משנה. הפרל הזה וואן ראונד או עד שהוא משלחם? בסוף תורו יכול לגלגל שוב. אוקיי, דק סייב מתולה גדולה. נו באמת, תן לי דק סייב. אתה בטוח שאתה רוצה את הדק סייב הזה? אני רוצה את הדק סייב. רגע, למה צריך דק סייב? דק סייב. זהו, אני בא לתא את זה. אני אגיד לך למה. שחר. נו. מה זה אומר? הוא כרגע על חומרים בניסוי כללי. אי אפשר לדעת מה זה עושה כרגע. אוקיי. בהתחלה אני מזמן מפלצות והופך חברי קבוצה למפלצות, שזה שינוי טקטי רציני בשבילי, יכול להיות שזה זה. כן, יש מצב. אוקיי, אחד יתפורר.
די. כבר. השני חוטף 15 והשלישי חוטף 30. כולכם. עידן, מה מצבך מבחינת היפון? אתה יכול לראות, לא? אוקיי. הנשוב שלי יושב ומסתכל על הבחור. מה שהוא רואה שם זה את היצור הזה כזה, פחות מרוח על הרצפה כזה. Damn you! Damn you all! Cairo. אוקיי, קודם כל אני אזוז עד לכאן, שזה 35. אוקיי, בוא נראה אם אני רואה כאן משהו. אוקיי, אני רואה מפלוצות שמה בהמשך, אז בוא נראה כמה אני עוד יכול לזוז. אוקיי, אז זה יהיה 15, שזה סך הכל מובמנט של 50. רגע, עד לכאן. אוקיי, ויאללה, אלדריץ' בלסט על הימני. פתאום זה איס לרגע. מה זה? פתאום איס לרגע. כן. כן, טוב, אתה יודע, יש גבול כמה פיירבולים וורלוק אחד יכול לראות. ברמה הזו. כן. אוקיי, רגע, אז בוא נראה את אלדריץ' בלסט אם רול 20 יהיה נחמד וירצה לתת לעזור לי. אבל לא נראה שהוא רוצה להיות נחמד. אז בוא נראה אם אני יכול לעשות את זה דרך ה-D&D Beyond. Yes. או הנה, רגע. יופי. יאללה, שני אלדריץ' בלסט. טום טום. שניהם פוגעים 15 פורס. והוא מואף קצת. כן, הוא מואף, כן, 20 פיט. חורה. שיר! שיר בזזת התור שלה להרוג קצת הקפדה האחרונה, זה מה שאמרנו. כן. אוקיי, מידנייט אז. מידנייט, רגע, איפה מידנייט? הנה תזוז, 1, 2, 3, 4, 5, נכון? אני בינתיים ממתין שהרולטמנט שלי תתקן. תרים את הידיים ותמלמל לחש, ואתם רואים את המים נספים מכל הרצפה, וצל, אני מצטער, אני מקווה שנהנית להיות פרלייז, או את הייצור הזה, כי... כי אתה עכשיו משהו אחר. לא, אני פשוט... אני... הם מלוכלכים, אני בבוץ, אתה בבוץ, כולם מלוכלכים, אז... טייטל ווייב. תן לי את כל הדיסקריפשן. 120 פיט קדימה. זרוק את כל הדיסקריפשן. זרוק, זרוק את זה. אוקיי, בעד 120 פיט אתה בוחר אזור של 10 פיט, אני מניח שתפס את שניהם. 30 פיט long and 10 פיט tall. Dexterity save or bludgeoning. אוקיי. פלוש של הגול. Dexterity save. Dexterity save. 14, אז הוא עבר. ו... 6 הוא נכשל, אז הוא יחטוף את ה-7 והוא, רגע זה לא מעיף אחורה נכון? אוקיי, זה מין כזה פשוט למטה גל עצום כזה ווש, ואז בוש, ומי שלא מספיק יציב נופל. צל, דקסי גם... רגע, אתה יכול לעשות את זה שזה לא יכלול אותו? אז אני לא פוגע בשניהם. למה? כי הוא לארג' והם לארג', ואם אני רוצה לפגוע גם בזה וגם בזה, אני חייב שיעבור פה גם לך. אתה
הוא יוג' והם לארג' ואתה פשוט והריינג' הריינג' הוא 120 פיט יואל אוקיי, אתה מכין את זה כן זה הוא סתם רוצה לפגוע בצל, נו, תרשה לו. אוקיי, אז צל לידך שוכבת תולעת גדולה מפרפרת ככה על הרצפה, אבל אתה קודם תגלגל קונסטיטושן סייב. לא שומעים אותך. לא שומעים אותך. יופ! פיל פרלייזד. אוו, קרסנו. אופס. עדיין לא שומעים אותך. עכשיו שומעים אותי? כן, כן. מצוין. בואו נתקן גם את התמונה שלי. הא. טלאם. טלאם. היצור קם, ומנסה לנשוך את היצור הגדול שלפניו, כי זה מה שהוא יודע לעשות. Not very intelligent things. רגע. זה אומר שאני עדיין, זה 13 פוגע. ועוד 13, בעיקרון 17 פוגע ו-16 פוגע. אז זה 19 and you're still poisoned. 19 and I'm still poisoned. ו... as you wish. הוא גם מתקרב. קדימה תתקרב, קדימה, קדימה. 19? יש. עדיין אתה. רגע, הוא בזה החמישי שלו, נכון? יפ. 19 אמרנו? במאה החמישי. אקזוסטשן. אז אני תוהה, להיות אכזרי או לא להיות אכזרי? אם זה להיות אכזרי ואתה משחרר אותו עכשיו, הוא לא יכול לברוח גם אם הוא משוחרר. אז 18 דמג' ו7 מזה עובר לצל. אוקיי. כן. יש לו קסם. נכון. יש לי 5 HP as צל. אם היה לו קסם הוא היה יכול לצאת כבר. למה אתה מוחק את זה? תשאיר את זה רגע. בואו נגלגל את מה שאולי יהיה הקונסייב האחרון. It's the final concept. ממש טועה, לשחרר. לשחרר, לא לשחרר. זה עניין של אם אתה רוצה לעשות לחש אחרי ושומר את הקונסנטריישן או לא. לא, אני סתם רוצה, שזה האחרון שהוא יהיה לו כזה תקווה שהוא יצליח. השאלה אם אתה טוב או לא טוב. כאילו, are you good or evil? Evil. אתה איבל? כן, אני לא פול איבל. אז תשחרר. אוקיי, אז בשנייה הזאת הוא מצליח. או יפה, אז יש לו עוד כמה שניות שהוא לא יכול לזוז. אז עבר אז אקזוסט של 5 הוא על 0 תנועה. כן, יופי לו. עבר אז טוב. אתה רואה את המשך ככה. או, מסכן שלי. טוב, זה האחרון שנשאר, לא, 2, נכון? כן, יש שם 2. אוקיי, אז זה שממש קרוב למוות. טול דה דד. טול דה דד. אני חושב שיותר קל למצוא את הדבר הזה ב-D&D Beyond. ולגלגל משם. Wisdom save. זה הגיע? זה לא הגיע? הוא מת. ועכשיו? אוקיי, כל המערכת שלי תקועה, אז אני לא יודע. דרדה סבא.
אני גם לא חושב שהוא זרק את הטול לדרך. לא, הוא עוזר. הוא נחשב לו. כן, כן. אוקיי, עכשיו אני אחכה לדיליט. אלון, אתה עושה עוד משהו? כן, אני אלון עושה עוד משהו. אוקיי, קיירו, מה אתה עושה? אוקיי, אף עד לכאן. רגע. קדימה, תזוז. טוב, נדמיין שזזתי עד לכאן, ואני יורד שנייה לדיבלסט שלי על זה שנשאר. יש לי נויז גייט, אז אתם לא שומעים את הנביחות, נכון? לא. יופי. וואו, שוב? אני חושב ששניהם החטיאו. אחד בגן, אני חושב. כן? שמונה נזק. רגע, אני רוצה לוודא את ה-IC. וואו, איזה זריקאות גורות. כן. 23. שמונה נזק. האם הוא מת? לא. לא! שיר! קיירו, אתה לא מגלגל ביתרון? ליתרון? למה? אה, נכון. חושך. אני אמציא את הקומבו הזה של דארקנס עם הדבל סייט ואני לא אשתמש באדוונטג'. ממש, ממש. יאללה, עוד פעם. יאללה. אוקיי, כן, כן, אז בוא נגלגל עוד פעם. לא, שניהם פגעו והוא מוריד אותו. מעולה. אני מכניס את הממייה לקלוק שלי ואני אקרד לכם קידה. מיני מסתכל אליך במבט של רילי? אתה מגיע רגע את האחרון ועוד קד קידה? חפש. אוקיי, תעיף את הקרן קרולרס, מה שיר עושה? שיר, זדה לכאן, ושתגידו, האוכל שלי כבר מוכן, או שהוא עדיין לא סיים להתבשל? רגע, רגע, אני בודק. לא. טוב, היא חוזרת לשבת ולנוח. אכפת לכם אם אני אלך לשם ואני אגיד לכם מתי להוריד את הקסם, מתי שאני רואה שכבר פצוע. אל תדאג, לא שם. לא אומר. כן, לא, אבל אני רוצה להיות זה שנותן את המכה האחרונה. אז מידנייט? אוקיי, אז מידנייט רצה לצל. Here, have all the berries. Please, do. לא, היא מסתכלת עליו, עכשיו שהוא לא פרלייז כי זה לא באמת הגוף שלו, אז הפרלייז עבר. הוא עדיין כל השפעות הגופניות עברות. אמרת, האם זה... אם זה משהו קסום זה קיים, אם זה משהו פיזי, ביולוגי, זה משתנה. אמר. זה לא הגוף שלו. למה שישאר הרעל? למה שיעבור הנזק? הנזק שישאר, אבל הפויזן לא. לא, אז אם ככה למה שיעבור הנזק? כי הביס, אתה תופס את הייצור, ואז הוא חוזר והביס ממשיך, כאילו. יהיה בסדר. מסתכלת על צל במבט של כזה I did good, right? היא מחפשת חיזוק חיובי כזה I did good, right? אומרת לך את זה יצור שנראה כמו חתול אנתרופומורפי שבקושי הכתפיים והראש שלו מעל המים. צל עדיין לא מצליח להגיב. חכו שנייה אחת, הכלב שלי נובח בהיסטריה, אני חייב לעזור. אז אני עובר ליצור שלי. אוקיי, בוא נראה אם הוא ישרוד אותו. אין סיבה לזרוק נזק, אם הוא למשל לא מקבל את זה. נכון. שיש אז אנחנו קודם נוודא אם הוא עובר את ה-Constitution Save, אם אני אצליח להגיע אליו. אני רוצה להרוג אותו. שיר כזה שלחת לכם בראש, וככה מחטים חדר מכל מזיקים. כן, ככה נוקמים בזה שהוא הפיל את חברנו. אלא כיף, יפתר מכל מזיקים, אם מישהו פוגע בחברים שלך הוא מזיק. 16. הוא הצליח! יש! נאבק על חייו, אה? אוקיי.
מכאן אנחנו די יודעים לאן זה יכול להימשך, אז פשוט לגלגל, אתם רוצים לגלגל קונסטריקשן סייב עד שהוא ימות, או איך אתם רוצים לנהל את זה? לא, אבל... יש פה שתי מסיונות. רגע, אבל אני אגיע אליו. כן, אני רוצה אבל להגיע אליו בשביל רגע. רגע. אני רוצה לנסות להגיע אליו רק כדי לומר לו You messed with the... You rode with the wrong rogue, man. טוב, אז אתה תנסה לעשות את זה ואני אנסה להגיע אליו רק בשביל כשהוא רואה, כשאני רואה שהוא לקראת עומד למות, אני אומר במחשבה לשיר ולאברוס תפסיקו את הקסם ואני רוצה לתת לו מכה אחרונה. אוקיי, רגע, אתם... Are you dropping concentration? לא, יש לו 6 שניות, כי אני מניחה שהוא ימות בפעם הבאה. אוקיי, אז כל אחד יגלגל את התנועה שלו, ובוא נראה מה הגלגול הבא שלו. אוקיי. אני עדיין פרלייזד. לא, אתה לא. טוב. פולימוף זה שינוי קסום, ולכן הפרלייזיישן לא עובר. אה, וואלה. אז כאילו פספסתי כמה התקפות בכל העסק הזה. טוב, סבבה. בסדר גמור. 40, יש לי עוד 60. ואני חושב שקלוק הזה פשוט ככה יושב על הכנף של אחד הנחשים החונפים, ככה רואה אותו. לא, הוא מת? לא. שיר, את יכולה להפסיק. טוב, אתה בטוח שלא נשאר שם כלום? לפיק לא. חבר'ה, לונג רסט? איזה בזבוז. אוקיי. לונג רסט? אנחנו משאירים את זה שם. שורט רסט. כן. לונג רסט, לונג רסט. אנחנו צריכים קסמים, נכון? כן. שאני מסכים את שורט רסט. אני מזכיר לך שגם... לא רוצים לחקור את הקבר הזה? אפשר לחכות. ודרך אגב, גם מסכים לחדש לחשים בשורט רסט. טוב, אז מה שצל יעשה, צל ישתמש בכל ה-available key points שלו, 8 לצורך העניין מתוך 9, כדי לעשות את מה שנקרא, רגע, quickened healing. אוקיי. Using two key points, regain number of hit points equal to the number rolled. רגע, Marshall die. היית יכול להשתמש בזה עד עכשיו. חכו שנייה אחת, יש לי כלב משתגע. טוב, שצל מתרפא. שיר מחזיקה את ה... רגע, אנחנו רוצים לנוח פה ללילה? למה לא? זה מקום טוב כמו כל שאר המקומות. למה? יש אבל מקדש, נוח. דיוק מעבור הקיר. אחד שאפשר להגיע אלינו. ומידנייט צועקת עליך. ולא רטוב! אוקיי. בסדר, בסדר, בואו נעשה. רק לך קצת. לונגו שורט רסט. אנחנו קבענו שאנחנו הולכים למקדש לעשות את הלונגוס שם. אני מזכיר, אני לא מצאתי איפה דיברנו על הזמן פעם קודמת, אז אני מניח שבהתאם להתקדמות שלכם במפה, בערך צהריים מאוחרים. סבבה. אוקיי. האמת הגיוני, כי התחלנו את הדבר הזה בבוקר. אתה מרגיש יד עם תפרים נתפסת לך למכנס, ואז עוד יד עם תפרים, אז עוד יד עם מדפס. בואי. כמו הירו בביג הירו 6 שנתפס על ביימקס. אז תראה אתה נכנס לסיקלינג רדיאנס, שיר להוריד את הרעש עוד פעם. חבר'ה, מתוך 50 אכלתי 3, אפשר בבקשה להוסיף לעצמי עוד 47 גודבריז? כן, אתה פשוט ככה, רגע, 47 כפול 6 ו-54 זה בכפולות של 6. ואם יש כפול 6, זה 282. זאת אומרת, אתה 5 דקות. שיר, את יכולה להוריד את הרדיאנט דמג, רדיאנט, אני חושב ש... אני לא יכול לתוסים של המקום ריק ונקי. אני אבדוק את זה, תורידי את זה. קייר עדיין מסתובב עם חשיכה סביבו?
טוב, נו, היא מורידה את הלחש. רגע, אנחנו עושים שורט רסט? לונג רסט. לונג רסט. בעצם אני יכול שורט רסט. כאילו, מתחילת שורט רסט. אני מתחיל עם מולד סטון לעלות חומה של בוץ. מולד סטון? איך אתה מתכוון? אינבסטיגיישן, פליז. אני אצטרך שתגידו לי אם אתם עושים שורט רסט או לונג רסט. אחד אחד, אנשים. בוא נחקור על המקום, אני רוצה לראות מה יש לבחור הזה, אני רוצה לגרור אותו ולהתחיל לחקור אותה, לקחת את הדברים. יש לו לייט קרוסבואו ושורט סורד. יש לו פוינזן ארוז? שמונה מהם. איזה רעל יש להם? כן. פשוט רע לי אם אני לא טועה, שנייה, אני מנסה לסדר משהו. ואני צריך שתגידו לי אם אתם עושים שורט רסט או לונג רסט. אוקיי, אני מבחינתי יכול שורט רסט. אפשר להסתדר עם שורט רסט. תנו לי לעשות בדיקת לחשים, והמתאים הלחשים היחיד הנורמלי פה, סורי ירון. אבל אברוס נראה כאילו היום הוא למד רק לחש אחד, רק שני לחשים מהספר שלו. תראה, אני מסכים שאלון משחק וויזרד, אבל בהתחשב שהוא משנן אך ורק לחש אחד, אז זה סוג של סוסטרר, אולי הוא לא. תראה, יש לי קסמים לסיטואציות. עלתה סיטואציה. כן, הסיטואציה זה פיירבול, פיירבול פותר כל סיטואציה. אוקיי. החצים המורעלים עושים פויזן דמג' ועושים פויזן על קון סייב 13. אין פויזן קונדישן כאילו? כן. נייס. אוקיי, יש לי לחש אחד מעוצמה רביעית. ורגע, כמה נזק? 2d6. אני מוסיף את הפתקים שלי, זה חצים, לא בולטס, נכון? כן, לא, זה קרוסבול, זה בולטס. נפלא, שיר לוקחת אותם. היי, אני חצי. שיר עובר את הארבע. צל פונה למידנייט ואומר לה, כשאנחנו עולים לעיר, אני קונה לך גלון של שמנת. הנה היא מסתכלת, לא מבינה מה אתה רוצה עם השמנת, היא עסוקה בלהקים קיר מבוץ. איפה? בוץ אס, היא פשוט קיר שלאט לאט צומח מהבוץ. איפה? פה, איפה שעברות? אני מנסה להסתכל, פשוט לוקח לי שנה לגלול. אוקיי, עכשיו אני רואה. כל ראונד חמישה פיט, בסוף היא תגיע לקיר מכובד, כמה ראונדים יהיו. אוקיי, זה ייקח את הזמן. Tell would like to investigate everywhere in the temple. או, סוף סוף משהו שדורש ממני לפתוח את הגדרות ולראות מה כתוב. עוד 10 דקות ב-detect magic. רגע, יואל. כן. יש למידנייט בכלל קרוסבואו? כן. סבבה. צל עובר על כל החדר הזה, מסתכל במקום סביב, רוב הדברים לא נראים יותר מדי מעניינים, חוץ מאולי המזבח המעניין הזה, ואתה קולט שיש עליו פשוט חריטות של נחשים מכל מיני כיוונים, ונראה שאחת מהעיניים של אחד הנחשים is actually a button. אני אומר לכולם, brace yourselves. I'm about to push a button. אולי, רגע, אולי עדיף שניסו את זה מחוץ לחדר? שיר, יש לך magic hand, לא? היא כזה מכניסה את היד שלה לכיס, לא, הנה השרביט, כן. איראן? כן. Is it a little red button? No, it's not a red button, it's just a part of the stonework. Okay, I'm fine with pressing it, סתם, בסדר. אנחנו יוצאים מהחדר. לכפתור יש כזה סמל רדיואקטיבי קטן, כי אם לא... רגע, איזה פסל? זה. עשינו שעות...
עוד לא השלמתם, עוד לא השלמתם שורטרסט. עשינו שורטרסט, רבותיי. לא סיימנו. עוד לא השלמתם שורטרסט. צל, אולי כדי שקודם כל נעשה שורטרסט, נחדש את הכוחות לפני ש... אתה לא חושב כפתורים אקראיים? שאלה, יש משהו קסום בחדר? אתה מסתכל בתוך החדר? כן, אני מסתכל בתוך החדר. זרוק לי את דיטקט מג'יקה כדי שנהיה בטוח. שזה בדיוק עובד. מייג' אנד מרחף ליד קיירו וכזה, אז מתי ללחוץ? עדיין לא, שיר, תורידי את זה. היא מורידה את המייג' אנד על הראש של קיירו. פליפ. לא, אתה לא רואה שום דבר קסום בחדר. צל, אתה בסדר? כן, שנייה, אני אמרתי שאני עושה ואז לא גלגלתי את זה, אז אני אגלגל רק שנייה את ה-Quick and Heal. לא זוכר מה היו המגבלות שלו. מה כתוב? לא העתקת את זה לעצמך? העתקת את זה עם כל המגבלות. לא? לא, הכי שטוח שיש זה 2 key points for 1 martial die. I would use for and then short rest. אני לא חושב שאמרנו שינוי על זה. אוקיי. תקן אותי אם אני טועה, אירן? אני ביקשתי ממכן לזכור את הדברים האלו. כי אני לא זוכר שינוי. אני זוכר שאמרנו שזה יהיה כמו שזה כתוב. שלח לי את טקסט המלא. וואו. לא העתקת אותו לדף דמות שלך? ברור שלא. אני... אין לך את זה בגלל דביון. לא, עוד לא ישמו את זה. אוו. טוב, אז תעשה את זה בינתיים נרפס, בינתיים אנחנו נמשיך קצת אינגיים קרקטר. שיר, למה לא הפסקת את הלחש שהוא גם ככה לא יכול ללכת לשום מקום? הוא לא יכול ללכת בגלל הלחש. אתה כנראה לא מבין, ברגע שאני מפסיקה את הלחש הוא פתאום נהיה, מרגיש הרבה יותר טוב, הוא כבר לא מבושל. ללכת ולרוץ ולקפוץ ולדלג ולהתרסק ולמות מחצים של צל שהוא זורק עליו מטווח אפס רק כזה משעשע אותו. אוקיי, בסדר, בסדר, הבנתי את הנקודה שלך. אפשר להעביר נקודות שירים עם הרבה פחות מילים. אילה, מה הסטטים של הקוסמוס? אני אשלח לך. שלח כתוב את זה פה למעלה, ממש מעל דטקט מג'יק. טוב, נו. אוקיי, רשמתי. אוקיי, אז מה עושים? שורט רסט? קודם כפתור או אחרי כפתור? לא, לפני. טוב, בוא נעשה שורט רסט. אוקיי. הטקסט המלא של קוויק אנד הילינג. אוקיי, ובזמן השורט רסט אני אומר, טוב, אני חושב שאולי כדי שנחשוב מחדש על ה... טכניקה לשלוח את צל קדימה כל הזמן. לא, אני דווקא אוהב את הטכניקה. תקשיב, הבעיה של מה שקרה זה ש... אוף פלי, שבועיים לא שיחקנו, ולכן זכרתי שבדרך כלל כשאני עושה את זה אני זז עם דודג' אקשן, ואז זה אין אדוונטג' אליי, והנזק לא כזה גדול. אני רוצה ששכחתי שהיה אמור להיות עליך הייסט. אוקיי, אז אם קרקטר אתה אומר לי משהו כמו שהתרשלת. בדקתי, היה לך אייסט, אבל עכשיו בדקתי, אז זה טיפה מאוחר מדי. אוקיי, אז זה היה הולך אחרת אם היה לי אייסט. זה הסידור שבו לוחצים על הכפתור? רגע. נו. לא, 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 לא. Nobody out. על הכפתור כן, רק צל בפנים, כל השאר. לא, שיר בפנים בקצה של הטווח. צל, לפני השורט רסט, מידנייט מביאה לך חטבת. ואז היא הופכת לחתול והולכת להתקרבל לי שם במטה. רגע, יואל, היא מביאה גם לשיר את הגלימה? לא. לא, בסוף לא. שיר הייתה כמו עכבר, יוצאת, מוציאה את האף שלה, דופקת על הלחש וחוזרת. היא תסתן שם. כשאני רואה שמידנייט מביאה לו את הבת, אני אומר, צל, אני לא אני... בקטע של חתולים. מערכת חטפים רצינית עם בחורה מווטרדיפ, אני אספר לו בהזדמנות, די לשמועות. מה אתה אומר? יאללה. רגע, איבדתי את מידנייט?
רגע, אפשר להטיל את הקוויק אנד הילינג? כן. וואי, רול 20 לא מגיב. לא. כן, וואי, ממש. חמש. לי הוא מגיב בסדר גמור, לא יודע מה איתכם. זה שתי הקיפוינט? כן, זה שתי הקיפוינט. זה כל הקיפוינט שלך, וואו. זה לא כל הקיפוינט שלי. יש לי... גם עשינו שעות טס, כן? עידן, השתמשתי בארבע קיפוינט הזה. עידן, התמונה שלך תקועה במקום, ואתה נשמע מקוטע לחלוטין. אני רואה תמונה, אבל אתה נשמע מקוטע. מה שאמרתי היה שהשתמשתי בארבע מ-9 ועשינו שעות. אני אשתמש בעוד 100 קיפוינט קודם, אבל עזבו, אני עדיין בחשש שהיכולת הזאת היא overpowered, השתמשתי ב-R מלחם, בואו נטור את זה בזה, שאני ארגיש kill the game כביכול. אומייגאד, אני בקושי הבנתי, אבל הבנתי. הבנו, אתה מקוטע, כנראה תצטרך לוותר או על המצלמה או להקטין את העומס. אוקיי, אז מה עושים? שיר לי כמובן מוכנה ללחוץ על הכפתור מ-30 פיט עם Mage Hand ברגע שכולם... סבבה, הוא מהצד השני של המזבח. 30 פיט עם Mage Hand ברגע שאפשר יוברים לשיר אותם. קיירו יעשה רטק. כן, אבל היא לא רואה על מה ללחוץ אם היא עומדת שם. זה שורט רסט כדי... מה אתה משלה תקרא? 20 פיט. קיירו יעשה רדי אקשן לנדג' בלסטים פתאום אחרי שלוחצים על זה באים יצורים ותוקפים אותנו או משהו. או, heaven forbid! רגע, אתם רוצים שאני אביא את ה-unseen servant שלך? זה רעיון. ואז אנחנו לא מסכנים אף אחד? כן. לא, בסדר, אני הולכת לנוח. אתם רוצים את מידנט ישנה ליד איזה עמוד. ליטרלי ישנה מאחורי איזה עמוד. טוב, אני חושב שאולי נצטרך להתקין איזושהי סלסלה על המטטה הזה. שיר עכשיו יכולה להטיל לחש מרמה ראשונה אחרי המנוחה. אני מתייחס את זה שאנחנו מדברים עם אחד עם השני עכשיו כי עברה שעה והלחש עבר. מה? לפה תהיה צריך להטיל אותו שוב. כן. רגע, אז מי לוחץ על הכפתור? Unseen Servant. אז הוא משקיע עוד 10 דקות ויוצר Unseen Servant ושולח את הלחץ על הכפתור. אני מניח שזה כולל ללכת לשם להראות לו על הכפתור הזה ללחוץ, וזה קשה שאני אגיד לך. רגע, אתה אומר לו ללחוץ על הכפתור הזה, כן, ואז הוא עונה לך, I'm good. לא, הוא לא מדבר. I am good. לא, לא, את הכפתור הזה. I am good. אוקיי, יאללה. כן, אוקיי, אז אני אומר לו, ברגע שאני אגיד לך, תלחץ על הכפתור. זהו. מידנייט מנסה לך את הקול שלך. תלחץ על הכפתור. לא, מידנייט, צריכה לומר לך. בצורת חתול, זה יישמע ממש מצחיק. אז אתה צועק פנימה, תלחץ על הכפתור, ואתה שומע מכזה, ואז מיד אחרי זה. הביטול רעש של המיקרופון שלך השבית את כל הסאונד אפקט. אז אתה שומע, לחץ הכפתור, מה שאתה, אתה אומר לא לחץ... אתם שומעים, אני לא מצליח לשמוע אתכם כבר הרבה זמן, אתם שומעים, או יופי, כולכם שתקתם, אני מניח שאתם שומעים. אנחנו שומעים את הרעש ורובוטי. יופי. בוא ננסה לחדש את הכפתור. אז, אתה אומר לא ללחוץ על הכפתור, אז אתה שומע מין כזה, ואז... אני שומע משהו, כי אני לא שומע אותך אומר כלום. אתה שומע מין כזה, ואז... אתה שומע משהו נפתח כזה, כשמה שהבנתי. אני שומע קולות של פתיחה. אוקיי. אוקיי, תנו לי, אני אבדוק את העניין, ואני אף... מידנייט אומרת לעצמה, לא, לא, אל תעשה את זה, אבל אתה שומע את זה בתור, מיהו. מה אני רואה? איפה אתה עומד? אני עומד כאן. רגע, 20 פיט. אוקיי, אז אני אהיה 10 פיט מעל הרימה רצפה. זו מידנייט האכבר הקטן הזה. כן, זה נראה ממש מוזר כאילו כל פעם. משם אתה לא רואה כלום. אוקיי, אז אני מגיע עד לפסל.
אי אפשר למצוא עוזרים טובים היום. נהיה. הצלחתי. What do I see? אתה רואה איפה אתה עומד? אתה עדיין נמצא באותו מקום. לא, אני עכשיו... בדיקה רגע שאתם שומעים אותי? כן. כן. אני עוד לא רואה שמשהו שתנה. במשך חצי שעה צרחתי לתוך המיקרופון, שבשורט רסט אני עושה ריאטונמנט לחפצים, אז אני רגע אסדר לעצמי את החפצים שאני אטונד עליהם כרגע. אוקיי. משהו נחמד לאחרים לקחת? משם אתה רואה שבמרכז של המזבח פשוט נפתח איזשהו דלת, ובפנים עומד מה שנראה כמו נר אדום כזה גבוה ויפה. אני מוציא את הנר ובודק אותו. רגע, טקט מג'יק משהו? הוא מוציא את הנר. הדיטקט מג'יק לא עולה כלום, נכון? ברגע שהוא מוציא את הנר אתה רואה שם את הנר קסום, אבל זה כבר מאוחר מדי. אז יש לנו... אתה שומע ממידנייט? וברגע שהוא ככה שולף את הנר, ואתה רואה כמו ב... אני חושב שהוא רואה את זה, כן רואה את זה באמת, כמו באינדיאנה ג'ונס, אתה רואה את זה שמשהו יושב לו כזה... ואז אתה שומע מכזה דברים זזים ואז... ושני עננים ירוקים יוצאים משני צדדים של המזבח ולאט לאט מתלבשים צורה של מה שנראה כמו נחשים ענקיים. נחשים ענקיים. נחשים ענקיים. נו. מוזר, אני חשבתי שמשהו אמור להופיע עכשיו. רגע, יש לי נחש אחד. רגע, שאומרת, רגע, אלה הנגות שאנחנו צריכים לחסן? טוב חברים, אני חושב שאין כאן כלום, בואו נלך מכאן. נחשים ענקיים! אבל קודם דביטי, אתה רואה את שני הנחשים? מגיעים, נחשים מגיעים, תאמינו לי, הם באים. כן, אתה רואה את קרו כזה עם הנר כזה. זה בסלואו מושן. אבל אוסקאי! אני רואה את הנחשים האלה, אני מזהה מים? נראים כמו נחשים ענקיים. היו נראים כמו נגות. לא, הם לא נראים כמו נגות. בניגוד לנגות, אין להם כזאת תפארת גדולה של איכסה מאחורה, ויש להם שתי ידיים, שבהם מחזיקים כל מיני נשקים. אני מזהה אותם כסוג של יונטאי או לא? הם בהחלט נראים כמו איזשהו סוג של יונטאי. אני מסתכל על שני הנחשים הזה, ביי! האם אתם רוצים להתחיל את זה עכשיו, או שנחכה את זה לפעם הבאה? עכשיו, עכשיו. עכשיו. אוקיי. אוקיי, אז I guess I will have to use my secret weapon. בעצם... Secret weapon. בעצם האמת אולי לא. אולי לא. עשינו שורט רסט, אז חזרו לי הקסמים. כן, עשינו שורט רסט, אתה בסדר. למה? איך אתה מבחינת זמן היום? למה? אני, אין לי בעיה עם זמן. אוקיי. אבל אני שווה איתך. אתה שומע בטלפתיה? Give me armor of Agathys. הוא לא שומע בטלפתיה כי לא הפענו אותה לחשב. כן, לא הטלת את זה חדש. God damn it. אתה לא שומע את זה. כאילו, אנחנו מניחים שכל שעה אני מטיל את זה. וגם... ואנחנו עשינו טקס להפעיל טאנסים 7. עשינו כל מיני דברים. רגע, אז האם אנחנו יוצאים מנקודת הנחה שאברוס הטיל את זה כשזה נגמר? כן, ברגע שזה נגמר אני מטיל שוב, כי זה חלק מהקטע. השאלה היא אם אתה מבקש את זה בכל, כי שוטר מיצור אחד הם יכולים להטיל את זה. בכל מקרה, אם אמרת קיירו תביא לי את זה, אני אומר, למה אתה חושב שאני יכול לעשות את זה? אוקיי. אז... אני הולך פשוט להגיד רשימה של קסמים, אוקיי? אני אשמח שתתחשבו בסדר פעולות. That's what I need, זה המחשבה שלי, אני אגיד לכם את הקסמים עוד מעט. כן, אני מנסה פשוט לבחור את השני ולעשות את זה. איננו שעון פשוט. לא פתחת לנו אופציה לאינישטיב. אתם לא צריכים. את השני אני מחורר. ברגע שמישהו מגלגל, אני אינישטיב קופץ.
אבל הנה זה קפץ. זה פשוט לקח זמן כרגע. מי שיש לו ינשוף מעל מידנייט יכול להזיז אותו בבקשה. זה לא אני. כי אין לי ינשוף. לחצתי על הכפתור של האינישיטיב לפני 10 שניות. אני רואה אינישיטיב של שיר, צל, אברוס וקיירו. כן. Now I'm waiting to catch up. אנחנו רואים את האינישיטיב. יואל, גם אתה. יש מידנייט. האמת, חבר'ה, פשוט נעשה עוד מיקרוגל. אין, אין לך שם. אני יכול לעשות פה מיקרוגל. אין לך את כל הלחשים. אין לי את כל הלחשים. זה בסדר, אני יכול לעשות. רגע, אז מה סיכמנו בסוף? יש או אין את הלחש הטלפתי? אני אומר אין, אבל זה לא מה שרלוונטי כרגע. אוקיי, סבבה, אז בוא נגיד שאין, סבבה, יאללה. אין בעיה. זאת אומרת, למה אתם צריכים את זה כרגע? אני לא יודע. כדי שלהגיד את הטכניקות שלנו, בלי שהם ישמעו מה אנחנו רוצים, הולכים לעשות. אתה יודע, לעשות את המטה גיימינג. קיירו, you one alert, go. אוקיי, alright, אני רואה את זה, אני אומר, שלום לכם, ואני הולך להטיל hold person על מספר, hold monster, סליחה, על מספר אחד. Hold something like a person. Hold something like a person, only a monster. Something person adjacent. כן. Is he held? כשאני אצליח לבחור אותו ולראות את הגלגול ולהצליח לבחור את הגלגול שלו, אז אני אגיד לך. Alright, אז אני אמתין. אתם שומעים? מה שאנחנו צריכים בזמן שאנחנו מחכים זה איזה הקלטה של פרסומת לתוך דינדי, כאילו, ועכשיו רול 20, גלגולים בדיליי. ממש. הוא נכשל. מעולה, אז מה שאני עושה אני אף ככה. אחד. אז אני הולך בצורה הבאה. ככה. רגע. למה הוא לא עושה את זה? איך באמת את הפרסומת הזאת שאתה מדבר עליה? משהו בסגנון ה... תכשיטי יואל, עכשיו, בהנחה של 0.2 הקרות. רק שתי פיסות זהב לאחד. אני עוד רגע טבעת חותם של קריפר. כאן, עד לכאן, עד לכאן, זה 50. אוקיי, אז מה שאני עושה, אני עושה את הדרך הזאת, כן, כי לא לקבל attack of opportunity. אני הולך מכאן, ככה. למה אתה לא עושה את זה עם הווי פוינט? זה הרבה יותר נוח, היית כבר מסיים. כי אני לא יודע איך עושים את זה, ולפעמים זה נפקה. אני מגיע עד לכאן, קיצר. זה התור שלי. ואני אומר לכם, מספר אחד, paralyzed, enjoy. אברוס! כן. אברוס! טוב, יאללה, בוא נענה קצת. אני אלך לפה, אני אלך לפה, אני אגיד לו, שלום, שלום אדוני, נחמד לפגוש אותך, אני וחרב שחורה תופיע לי ביד, ואני אקה אותו פעמיים. באדוונטג', אם אתה הולך על אחד. אני הולך על אחד. מעולה. זה אוטוקריט, אני מזכיר. נכון. אז זה יוצא, כאילו הקוביות זה 12, 16, 14, 18, 34? מה? זה קריט. זה קריטים, הוא פרלייז. אז תגלגל את הנזק שוב, תכנס על השאדו בלייד. אוקיי. טוב, תכנס עוד פעמיים. כן, המינימום של השאדו בלייד ברמה הזו זה 20. על הרוחות, תגיב כבר. אוקיי, הראשון זה בדיוק 20. רגע, יש לך דיין תרפיל ביד השנייה בשביל דואל ווילדינג? לא, זה לא לייטס, לא משנה. יש לי מקל ואת אחר השחורה. אתה גנדלף. כן. ואז אני הולך 10 פיט אחורה,
אני אומר, אוקיי, זה נחמד, זה כיף, ביי. נתראה בחגים. נתראה בחגים. נו. אתה רוקד כרגע. שומעים את הרע של הספינר. כן. לא, אנחנו שומעים בעיקרון את סייל, מכין את השוריקנים שלו לזריקה. ממש. אתה קופה פטוניטים מהכיוון הנחש? אם הוא לא מתקרב אליו. הוא לא יכול לעשות את הקופה פטוניטי. לא, אבל עברת ליד 2, השאלה אם יש שם מספיק. עברתי ליד 2. לא חושב מספיק קרוב. מפה? הלכתי לאורך כל כאילו הקו הזה ואז הלכתי לפה, לא עברתי לפה. תן לי רגע, תן לי רגע. אני כל כך רואה את הנחש 2 מגיע לנחש ראשון. פאף! צא מזה! אה, זה לא עובד ככה. נו, טוב. אוקיי, אז עבר סיים. כן. אוקיי, תעבור תור. קדימה. לא. קדימה, נפש מספר אחת. וואי, 47 נזק? הוריד לו כל כך, וואו, אוקיי. הם יצורים של 100-150 חיים, כן. טוב, נו, שיר תעשה, תנליש הל upon them. שנייה. תנליש הלן. עידן, אני מזכיר לך, Guardian of Nature יכול לשבור אותך לגמרי. אז השני זז לכאן. זה כאן. שאלה טובה, אנחנו עוד נראה. רגע, תן לו רגע. כן, עשי את זה בחושך. Why don't you love me? אני ממש מניח שתנסה לרצוח. Because love have all in its name. ותמיד מנסים לרצוח את הפרי. Love is evil, כמו שנאמר. וויזרד הקטן והמסכן, שלא עשה כלום. אוקיי, הוא זז או שהוא לא זז? אני לא חושב שהוא זז. לא יודע, הוא לא נראה לי זז. הוא עושה דרך? הנה. אה, אוקיי. הוא זז עד לשיר או שהוא יורה עלינו משהו? לא, מכאן הוא פשוט ככה מסתכל על כולכם, פוער את הפה שלו ושואג על כולם, שזה פחות על כולם חוץ משיר. תגלגלו לי wisdom save. מה הסיכוי שהוא גר מעלי עם הדבר הזה? לא. כאילו לא קיבלתי תשובה, התייחסות. כן, זה בדיוק התשובה שלך. נו, תלחץ על הכפתור, למה זה לא? קאונטר ספל, לא ידעתי שזה קסם. מה? זה קסם? כן, זה קסם. אז קאונטר ספל. אני מבינתי פה קסם, מה? על מה אתה מדבר? אין קסם. איזה קסם? זרקת קסם? לא, עבור זה קאונטר ספל, הקסם לא יצא לך. עבור זה קאונטר ספל. אוקיי. אוקיי. אז זה התוכו, תורצל. אני צועק לשיר haste me up please haste me up before I go go stepping in. אתה הולך לקבל הרבה מכות. אני לא מתנצל על זה. על מי אתה מאיים? מה? על מי אתה מאיים? אבל זה בזבוז של... רגע, זה הקסם הזה, הוא בונוס או שהוא... בונוס אקשן. או, שייסל! אוקיי. I use my bonus action to cast Guardian of Nature. תן לי את הלחש. אני... עכשיו, רגע, רגע, רגע. רגע, רגע, רגע. Great success. זה סלף. אה, תהפך לעץ, אה? לא, הוא פריימל ביסט, לא? לא, את הביסט, כן, שנותן לו strength abilities. אוקיי. פריימל ביסט, strength based attacks roll with advantage. ו-1d6 extra force damage לכל מתקפה שפוגעת. אוקיי. כבומים!
פשוט תתחגה עליו. אוקיי, פורס לבל טרנסמיטיישן, מה אני אגיד לך? אוקיי. אני רוצה לתקוף עם ה... אדמנייט טאגר פלוס 1. מה שמזכיר לי, שרציתי לשים... מוסיף לזה גם את זה. את 2 או 1. וגם את זה. מי שנמצא מולי. שכחת די 6 של פורס. טוב, אז אתה לא תוקף את הפרל, אז אתה תוקף את 2. נכון. הוא לא צריך את האדוונטג'. אז זה לא קשור, זה נותן לו גם אוטו קרי. כן. עם כמות הקוביות שהוא מגלגל עכשיו, זה די נחמד להוסיף... טוב, די 6. כן. הפואנטה היא to stand this one as well. כן. שנייה, אני נזכרתי שאני רציתי לצייר קיר איפה שיש את הקיר החדש. קיר חדש? I did 20 damage. אתה יצרת יואל. רגע, הקיר הזה נשאר? הוא לא הולך אחרי שהקסם יהיה? לא, הוא פשוט משנה את המיקום של האדמה ככה שהוא חפר שם בור ויצר קיר. יואל, אני אצל את הטרנץ' מאחד הצדדים? כנראה שאיפשהו נוצא הטרנץ' כי אדמה, הוא לא יוצר אדמה, הוא מזיז אדמה, אז איפשהו יש טרנץ'. איפשהו יש מה? הוא לא יוצר אדמה, הוא מזיז. כן, אמרתי, הוא חפר בור ויצר קיר. כן. כן, טוטל טרנץ' זה נחמד. אוקיי, בוא נעשה... בוא נעשה לגלול חזרה למעלה, כדי שיוכל לראות את ה... האם הוא סטנד או לא? אני רק מנסה לגלול חזרה למעלה ולעבור לטוקן לר. זה ייקח לי רגע. הבנתי, אז אני אגיד לך מה, אני תוקף פעם שנייה, ואם צריך אז אני אשים גם את הקי פוינט כדי לעשות לו סטנד, בסדר? רגע. I'm trying. אנחנו מאמינים בחיירה, אני יכול לגלול את זה. סייב. Constitution, go. One psychic damage. אז 20 damage עשיתם, אוקיי. הוא עבר. אנחנו נעשה את ההתקפה השנייה בתור unarmed. ומה שאני רוצה לעשות זה לנשוך לו את האף. את הלשון, את הלשון. יש לו אף מאוד גדול. Okay. One save. אז לדעתי העניין של המוזיקה לא משינה את המהירות שבה דברים עובדים. No. אבל אני אנסה את המפה הבאה להחזיר לפורמט של 10 פיט ואז אולי זה עבוד יותר טוב. או, חלון סייב. קון סייב. סובמיט. It is stunned. Yes. ואני קורס לכיוון שיר haste please. שאלה, נחשים יש שם אבל קור, נכון? קור, נחשים הם דקר. אתה יודע מה? אני גם פונה לאברוס ואומר, can you cast shadow blade into this ring please? לא יכול, א', יש שם שילד, אז יש שם נקודה אחת תפוסה בינתיים. יש מקום לשאדו בלייד ברמה הנמוכה, הוא צריך להגיע... הוא צריך לעשות את הטיון לטבעת כל אחד. הוא צריך להגיע לצוות הטבעת כדי להטיל את אותך. כן, מי שמטיל לא צריך לעשות טיון. כן, הוא לא צריך לגעת. תור שלי, נכון? כן. אתה הולך להפוך אותי למשהו? אתה הולך להפוך אותי למשהו. אוקיי. אני לא אהפוך אותך כי זה בזבוז של הלחש הקודם. יותר משתלם לעשות כבר פולימורף על פמיליה. לא נראה לי. פולימורף על פמיליה. הוא מקבל סטאפ בלוק אחר, אז זה שהוא לא יכול לצחוק כבר לא אמור להיות רלוונטי. זה עניין של כאילו ה-CR שלו.
אז כן, אז יהיה משהו קטן. אקס אני חושב שהם נכשלים אוטומטית, נכון? אתה מטיל פייר? כן, נם סטנד. אייסטורם, הבנתי. בגלל. עכשיו אני משאיר את העיגול כי זה הרד טרן, ושבע בלג'רים ואחת עשרה קולד, לשניהם. אוקיי, אבל העיגולים האלה מאוד מצבנים אותי. אתה יכול להזיז את העיגול הזה אחד ימינה? אחד ימינה? ככה כאילו? בדיוק. אחד ימינה. אז שניהם נכשלים אוטומטית ומקבלים 18. זה היה לחש מעצמה שישית. וזה נחשב להרטרי. אוקיי. This is action, bonus action. I will move one. 2, 3, לפה, זה טוב. נמחוק את זה. איפה אני? מה קורה? הוא זוכה להצלה, ואז שיר. ואני דוחף את שני הדמויות של ידי אחורה. מידנייט קטנה מדי. מידנייט כבר לא קטנה מדי, מידנייט היא אנקילוזאור, אתה פשוט עוד לא רואה את זה. אוקיי, צנט שחר, אתם מתחפים אחד ימינה. אוקיי, הסרת את עצמך מהיוזמה? ביטלת את זה בטעות. אל תמחק את הטופיק. קודם תוסיף, אחרי זה תמחק. אוקיי, אז אני אגלגל יוזמה ותקן. 7-17. ראית 7-17, האמת זה שם אותך באותו מקום. זה שם אותי באותו מקום, כן, הוא לא שידע שום דבר. רק שתדעו, אני בחרתי את הנחש השני ואני מחכה שיעלה הסטאצ שלו, כי אני יכול לשנות אותם. שחר, גם אתה מוסס ימינה, שתדע. אני בעיקרון מחכה ל-wisdom save של הנחש, כדי לדעת את שיר פועלת. wisdom save? למה wisdom? נחש 2, 1? כן, רגע, רגע, אני קודם צריך שזה יזוז קצת ושאני אוכל להוריד אותה HP שמגיע לו. קיבל HP? כן! אוי ואבוי! בטוואי! אוקיי, מי הטיל הילינג על האויב? יואל, אתה היחיד שהטיל לחץ כאן. אברוס פשוט צעק על הלחש שלו והלחש שלו נעלם. זה מתיש אותי. או, אני חושב שהוא זז. לא, הוא עדיין לא זז. אתה רוצה לסיים להיום כי שום דבר לא עובד? הצלחתי. אתה רוצה פשוט לכתוב את זה בדף? ונגלגל קוביות. עדיין צריך לסדר דברים. אפשר לנסות להעביר את המשחקים לסטיטוט דומיין בדיסקורד עד שכל הבלגן ייגמר. לא, אבל תראה, אבל נגענו לשנתיים הקרובות, פשוט צריך לפגוש מישהו חולה, לשרוד את המחלה, ואז כולנו חסינים, וזהו. קיירו, אתה גם צריך לעשות סידה אחד? כן, אני לא רואה כרגע כלום. קיבלתי סייב. וויזדום. סאבמיט. בוא נראה. לא. אוקיי, סבבה, זה מובן מה שהיא רוצה. טוב. שאל. שיר. אני זה זכן ימינה. כן, שיר, מה שהיא עושה, אפה לכאן על המטטה בעיקרון, ובועטת למטה את המטטה של הלכת אברוס, תוך כדי שהיא פותחת כנפיים מהגב. אוקיי. מה היא עושה עם אברוס? מה שמעתי? מפילה את המטטה שלה לידך, שתוכל להשתמש. יש לה כנפיים. Okay. היא לא באמת צריכה את המטטה. כן, והיא שואלת, את מי נראה? שניהם בטוח, שניהם שתיים. את אחד קרוב, רק אומר. לא, היא רושלת על מי להתרכז, כי היא יכולה לחסר אותו. שתיים, תוריד את תזמיד את שתיים אחורה, כי יש לו הרד טרן בכל מקרה. טוב, אז על שתיים היא תשים את ההקס בלייד קרס שלה. אז צריך שנשים עכשיו עוד מרקר, נכון? שלי עובד די מהר, אז אני יכול להוסיף מרקרים. אתה לא חושב שאתה יכול להוסיף מרקרים. כן, אין לך רשות לדמות הזאת. כן. אוקיי, נפתח המרקר. איך אמרנו שמים את ההפס בלייד קרס? ככה אני חושב. למה?
זה לא משהו, עושה משהו, אני לא זוכר. היא תגיד, היא תגיד לו, אתה לא אמור להיות כאן, הנשמה שלך צריכה ללכת. היא אומרת כזה פונה, היא מדברת ומסתכלת איתך. בואו איתי, תצאי. קדימה, תרביץ לו עם בפנים. אתה רואה אנקילוזאורס שמסתכל עליך במבט ממש מבולבל? זה מבט ממש ממש מבולבל, כי יש לו פרצוף מבולבל בן טבעי. כן, רגע, אף פעם אתה תראה, ואתה אותו לבד, פתק פיים ואומר עצמי ליבלייץ. תראה, נוספתם להם שהיום נראה לי יואל יותר היפר-אקטיביים בדרך כלל, נראה לי זה היה מובמנט אקשן ובונוס אקשן עם קיירו. אוקיי, אז קיירו. מעולה. אז אני רואה שיש אחד שעשיתי לו פרליזד, אני מסתכל, אני שמח בעבודה המופלאה שעשיתי, ואני זורק עליו שני אלדריג' בלאסט. באדוונטג'. רגע, לפני שאני עושה את זה, סליחה, אני יכול לחזור בעצמי? כן. יופי, כי אני רוצה להתקרב עד אליו, להיות ממש קרוב אליו, ולזרוק את זה לא באדוונטג', לזרוק את זה ברגיל, בשביל שזה יהיה קריטי. זה לא משנה? אם אתה רוצה? זה משנה, כי... זה משנה בקריטה פרליזד, שזה רק מ-5 פיט. כן, אבל... נכון, בשבילו זה לא רגיל, בשבילו זה רגיל, אוקיי. כן, עכשיו, אם אתה רוצה, אני אזרוק את הגלגולים מחדש. לא, זה בסדר. אז הקריטי הרגיל הוא 14, אז זה... תן לי את השני נזקים שוב. אוקיי, זה 15, ואני פשוט אזרוק עוד פעם שניים בשביל הנזק השני. אוקיי, וואו, והנזק השני הוא 27. רגע, הם שניהם אינקפסיטייטד, אז אתה לא צריך לזרוק את זה ברגיל. אתה עדיין יכול להתערב. אגב, אני גם צריך להתקרב אליו, אז ברמה עקרונית כל פעם שאני מעיף אותו, כאילו, לא, האמת שזה יהיה אוטומטי. הלחץ שזה באותו זמן. בדיוק. אוקיי, מגניב. אז יפה, עשיתי לא מעט נזק, אני מרוצה. וואו, 27, 34, 22. אני יכול לשאול משהו, אני יודע שזה יהיה... רגע, הראשון דוחף אותו מחוץ למילי שלך. אבל שניהם זה בו זמנית, הם נורים בו זמנית. כן, זה בו זמנית. זאת המטרות בו זמנית. צריך כל 42 נזק. ערן, שכחת להוריד 8 בגלל שרק להקריץ זה לא מכפיל את המודיפייר. נכון. אוקיי, צודק. 36 אז. נכון. צודק. אוקיי, זה היה תור. אברוס? טוב. יש לך מטטה אם אתה רוצה. כן. טוב, בוא נעלה על המטטה. וחצי מובמנט ולהגיע אליו כולל הטאק אוף אופורטוניטי, אבל לפחות אני לא דורך על ההארד טרין. אינקפסיטייטד שני. אין לך הטאק אוף אופורטוניטי, הוא סטנד. אינקפסיטייטד השני פרלייז. ואם הוא בטעות יתקוף, הוא עושה פרובוק על הטאק אוף אופורטוניטי שלי ואני אשבור אותו כבר לחתיכות. אז אני כאילו לוקח את המטטה, עולה עליו, מגיע לפה. אוי, זה כל כך קל כשאפשר פשוט לשתק את האויבים. ונותן בו שתי מכות, כי אני לא אוהב אותו. אתה צוחק. ערן, אנחנו עושים לך חיים קלים, אתה אפילו לא צריך להשתלט על הדמויות. אל תדאג, יש לי דברים מעניינים בשבילכם. שחר, אתה צוחק, זה רק 4 דרקונים. המונק של אלון לבד השאיר את סטן שניילים במשך כל הקרב. כן. 2 דרקונים בסטן, כי הם גלגלו דבוך מדי. וואו. למה זה 3? 4? זה כפול. זה ביתרון, וגם כאילו זה... כאילו אמרת לי לגלגל פעמיים על הזה. אתה מבלבל אותי. הבונוס לא זה, הבונוס לא מוכפל. כן, הבונוס לא מוכפל, כן, אבל הקביעות פעמיים פעוק קריטי. אלם, כמה זה יוצא? בהנחה שה-AC שלו 15? בהנחה וה-AC של... 54. לא, תוריד את הבונוס, את זה. בונוס, מינוס 8 בסוף. אבל זה צריך להוריד את הבונוס פעם. פעמיים מינוס 8. פעמיים מינוס 4. סבבה. He's dead. אוקיי.
I was telling him. Yeah, he's gone. ובונוס אקשן, לרקוד. ברגע שאתה ככה, אתה משסף אותו ימינה ושמאלה, ואז פשוט ככה, והוא מתנדף לענן ירוק שמתמוסס לו ברצפה. גלגל קונצב, כי זה פויזן. אני רוקד על הגופה שאין לו. אני רואה אותך רוקד כזה סטפס כזה על איפה שהוא היה. מספר 2 אמור להתחיל מספר. רגע, אני רוצה שהוא יעבור לג'י-אם לר. בסוף התור שלי. או בסוף תורה. לא, בסוף התור שלי. נכון, בסוף תורו של עידן. אוקיי. זה יצליח. עכשיו נחזור לטוקן לר ונעביר תור. צריך שומע את שיר אומרת, גיב מי, גיב מי, גיב מי. אתה מאלף תמיד? גם הקרב הזה זה היה מזל. פשוט נהדר מצידי, כאילו חוסר מזל מצידך על הגלגולים פשוט. אוקיי, אז הוא עדיין סטנד ותור צל. אוקיי, צל הולך לתפוס את הלשון של היצור הזאת, הזה, למשוך אותו למטה, להסתכל לו בעיניים ולהגיד לו, קייר הוא החבר שלי ואתה רצית לתקוף אותו, לסגור עליו גיליוטין, ובמצב של גיליוטין ולתת, אתה מקרטע שוב, איבדנו אותך. איבדנו אותך. אמיתי אני מקוטע? איזה בסה, היה לי מונולוג נהדר. אני הבנתי מה אמרת, מסכן הבחור עם הלשון. הבנתי, תפסת את הלשון, הורדת אותו, אמרת לו, קאיו היה חבר שלי. קאיו עדיין חבר שלי. כאילו ככה. אנחנו עדיין חברים. אחיזת גיליוטינה זה להחזיק אותו ככה ואז לבוא אליו ככה, כן? אוקיי, נהדר. אוקיי, אז אתם עושים את הלשון שלו גיליוטינה, כאילו דופק לו את הסנטר מלמטה שינשך, כנשך. מה שאני הבנתי זה שמשהו חבר שלי, ואז כאילו אתה נשכת על עצמך את הלשון. יאללה, אל תשכחת די שש. קוף אותו. תתקן את הטולטיפ. כן, אז זה לא עולה יותר קריטיקל. כן, זה לא קריטיקל נגדו. זה לא קריטיקל, כן. לא, לא התכוון שזה קריטיקל. הטיפ של האדם עם דאגר, לא שינית. 6, 10. אני קיבלתי, אני אשנה את זה עוד שנייה. זה 22. עכשיו, סטאנינג. You think you're stunning? You think he's stunning. דבר ראשון, תן לי את ההיט פוינט שלו כדי שאני אוכל להוריד אותם. לתת לך את המה? אני מדבר על רולפנט, אני מקווה שאם אני עודד אותו, אז זה יעבוד יותר מהר. תערוך את ההיט פוינט בסוף התור, וזה יעבוד. אני מחפש ולא רואה איפה באדמנייט דאגר אני משנה את הקריט שתיארת. בתוך המתקפה יש לך בדיסקריפשן, מתחת לאיפה שאתה מגדיר את הגלגולים, כתבת, all hits are critical. יש לו פלוס 3 סך הכל, אז אפשר לגלגל 20 פלוס 3 בזה. אני מחפש לראות, הנה all hits are great. לא, לא all hits are great, סבבה. כן, זה קריץ מינימום. תיקן את זה, זהו. תוסיף את הקריץ מינימום של כמה זה? כן, כן. פחות 2, 10, מינימום של 10. עכשיו, אם אתה עושה flurry of blows, זה 1 פלוס 6 ועוד 10. התלבנתי מינימום של 13 בקריץ. לא התכוונתי להטיל את זה, התכוונתי להסתכל מה רשום שם, סליחה. 13 ל-11. הצלחתי לפתוח את החלון של הסייבס. כן, בייב. לא מאמין, לא כרגע עוד מעט. עידן, flurry of blows, כי התקפה יש 1 פלוס 6 נזק נוסף. No, it is stunned. רגע, אני חייב להבין שנייה, רגע, הוא stunned? יופי, הוא stunned, מצוין. אז קודם כל בוא נעשה את ההתקפה השנייה. שזה unarmed, ו-1d6. אוקיי. And let's flurry him, because why not, אז unarmed ו-unarmed. ו-2d6. אז עכשיו, תראה ה-22 לעשות לך, בוא נראה.
הוא עדיין עומד? אירן? והוא כולו כזה סטואי, לא אכפת לו, לא מביע שום דבר, פשוט כזה מסתכל עליכם במבט של kill you now. טייל נייט דמג' בדוונטג' נכון? כי הוא סטנד. הוא סטנד. בום! אאו. זה דרך אגב, המינימום של הנזק, נראה ש... וגם הוא כזה פוף, הוא פשוט מתמוסס לענן של איזשהו גז ירוק שמתמוסס ברצפה. אז היה לו מתאים את 28. זה אחד הגלגולים הנמוכים ביותר שגלגלתי עם הדבר הזה. תעשו לי טוב. זה היה אמור להיות 28 דרך אגב. מה? תעשו לי טוב. המינימום דרך 28. כן. תעשו לי כבר הבא כשיש קרב, תשאירו לי אחד. בדיקה שנייה של איך זה נראה. טובה, בסדר, מספיק טוב לי. בוא נעצור להיום כי נראה לי תחנו את ערן יותר מכל דבר. לא, זה בסדר, אני מתרציתי לשאול אתכם מה התוכניות כרגע כדי שאני אדע מה הדבר הבא שאמור לקרות. לא רסט, אני מניח? כן. רגע, האם יש עוד משהו בחדר? כן, הנר איפה? הנר אצל קיירו ביד. זוהר עדיין מקסם? כן. איזה? That's a freaking magical object. אני בוחן את הנר. קיירו, עזוב את הנר, תניח אותו בבקשה על הרצפה. אני שנייה רק בוחן אותו, אוהב הרוס. תן לי לבחון אותו ולוודא שהכל בסדר. אני גם יכול לבחון דברים, אוהב הרוס. לא כמוני, לא כמוני. אני לא אוהב את הדרך שבה אתה מפקפק בי. אני פשוט משתמש בקסמים כדי לגלות טוב יותר. ואני משתמש בתובנות שאתה בחיים לא תבין. רק שנייה אחת, בבקשה ממך. רק שדעו שפחות או יותר שווה ערך לשלוש בצהריים. אתה תתחיל לספור זה ככה. אוקיי, אני בוחן את הנר כאילו בעין, אתה יודע, פשוט ככה, מעמיד פנים כאילו אני ממש מבין מה... גלגל ארקנה. אהה, יופי, בוא נגלגל. שיר תנסה... בוא נשאיר את זה ככה. בוא לא נגלה מה הנר הזה באמת עושה. שיר תנסה לחטוף לו את זה מהיד. אז אני... ככה. גלגלו שניכם דקסטרטי. את לא יכולה לחטוף לי את זה בלי שאני אשים לב, אני בוחן את זה. אתה בוחן את זה, לא את שיר. אבל את לא יכולה לגנוב משהו. דקסטרטי. טכניקלי, כן יכולה לגנוב, אבל... היא יכולה, לא בלי שאני לא אשים לב, אבל בסדר, בוא נגלגל רגע דקסטרטי גם. האם זה דקסטרטי או אינישטיב, אם אני רואה שהוא שם? לא, זה דקסטרטי. אבל אני אלרט. Yes, you're a very big alert. זה הבעיה שלך, אתה אלרט לי שום דבר. טוב, בסדר. You are a very big alert. רגע, עוד לא התעדכן לי. זה לא משנה, אין לי על זה... כן, זה 18 נגד 13. אז אתה ככה מנסה להסתכל עליו כזה... נחתת לך את זה מהיד. רגע. צל רוצה להתערב ולנסות לחטוף את זה מהיד של שיר. אוקיי, גלגל דקסטרטי. אז שיר בדיוק אומר... רגע, אנחנו עושים את זה לפי הסדר. צל, דקסטרטי. זה גם לא אמור להיות סייב. לא, צל! רגע. שאלה רק, זה סלייט און הנד? לא. בסדר. שיר כזה בשוק מזה שצל מצליח? האמת, שיר צריכה לזרוק כל פעם דקסטרטי, לא? ערן, אני יכול לתקוף כסווייפ אטאק זנב את כל הקבוצה, כי מדיוטי... רגע, שנייה. עקרונית כן. אוקיי. עקרונית כן, thank you. שנייה, אבל שיר לא אמורה לזרוק דקסטרטי נגד הדקסטרטי של צל עכשיו? לא, כי זה היה סוג של המחטף בבת אחת. זה היה תחרות בין שלושתנו, הוא ניסה לעשות בזמן ששיר עושה. ערן! תקבל. אוו.
זה רגע, אבל השיר יש קלפיים והיא מרחפת. כן. לארג' ואני תופס את כל מי שרבים על נר, שלושתכם רבים על נר באמצע החדר. דרך אגב, זהו, צל לא יכול אפילו, כי גם קיירו וגם שיר עדיין איזה 20 פיט באוויר. רגע, רגע, אז אם זה ככה, אז יואל, תתקוף אותם, תעזוב אותי בשקט. אני תוקף את מי שרב על הנר, נשבר לי לגמרי. אתה לא יכול לתקוף מישהו שיר. אין לך ריש, אני חושב. אני יוג' קריצ'ר כרגע. יש לו את כל הריץ' שבא בעולם. יש לו את הגובה. אגב, אבל זה אומר שאני לא יכולתי להשתתף במחטף הזה, ולכן נזק הזה לא אמור להגיע. מספיק פעמים קפצת למעלה בשביל לתפוס אוקיי, אני רוצה לסיים את הסצנה הזאת ותגידו לי פחות על מה אתם שלכם לעתיד. אוקיי, שיר התכנון שלה לעתיד זה להניח את הטרנר על הרצפה כמו שאבא סמר. נהדר. אני רוצה לגלות מה זה, אבל אני לא רוצה לגלות להם מה זה, אז בבקשה ארן תשלח לי את זה בפרטי. אתה עושה אידנטיפיי? כן. אוקיי, אז הוא לוקח כמה דקות לעתיד אידנטיפיי, מה אחרים עושים בזמן הזה? אני אומר לקיירו, שמה הכי ניסיתי. אני מעריך את זה, ושיר, את פעם אחרונה שאת חוטפת לי דברים מהיד. אתה מסכן את כולנו, אבור סבור שאתה תשיג את זה על המצפים. אבור יודע הרבה עצמים. אני אמרתי שאני יודע את זה גם, ודבר הזה מאוד לא מקובל עליי, שיר. לא יודע, אתה סומכת יותר על אבור מעליך. אם אבור סבור שמשהו מסוכן צריך להקשיב לו. כן. אני חושב לא מנסה עכשיו ללמוד מידע מהדבר הזה לעצמי. אז מה אתם עושים עכשיו? הולכים ומשם. לא, ממש לא. אני לוקח רגע את צל הצידה. צל, תגיד לי, קודם כל, אני ראיתי שנפצעת היום די קשה, אתה בסדר? אני מסתכל על עצמי ואני אומר, מה? על מה אתה מדבר? כן, אני יודע שיש לך... רגע, התכנון בכל מקרה לנוח עד סוף היום? כן, למרות שאני רוצה לבחון את הנר הזה בעצמי בכל מקרה. אוקיי, אבל אתם מתארגנים, אתם... you're hunkering down. כן. אוקיי. תמשיכו, אני מארגן כמה דברים. אוקיי. צל, אז כן, אני יודע שאתה מתרפא מהר, אבל אני חושב שזה היה די מסוכן בנקודה הזאת. אם במידה והוא היה רוצה, אני חושב שהוא יכול לחסל אותך. תראה, קודם כל הוא רצה לחסל אותי, ודבר שני, אני עשיתי טעות פזיזה, ובדרך כלל אני לא עושה אותה. הבנתי. בכל מקרה אנחנו צריכים להיזהר. צל, אתה לא יכול למות לי כאן, אני לא אצליח להסתדר עם כל שאר המטורפים האלה. אתה מבין אותי? אני לא אשרוד. אוקיי. אוקיי, מעניין. אז לאבור עושה יש כאלה קונבוקיישן? בכל מקרה תקשיב, אני ממש לא אוהב את השיר הזאת, לא רק שהיא טיפשה כמו נעלי, היא גם מעזה לקחת לי דברים מהיד, זה דבר שאנשים צריכים לרוד ממנו כשהם עושים את זה, אני צריך לחסל אותה עכשיו במקום. זה יהיה מעניין. אנחנו צריכים לעשות... ישיבה קבוצתית כשאבורוס ירים לנו את האזור המוגן שלנו. יאללה, בוא נקים את האוהל. אני מקווה שאתה תהיה איתי, כי אתה יודע שאני איתך בהרבה מהדברים שלך. אל תקים את האוהל. I've got you. בסדר גמור, אז בוא נחזור אליהם. אני לא יודע כמה דקות בלי השגחה יגרמו להם לעשות. ואנחנו חוזרים חזרה. זהו, אברוס מכניס את זה לתיק? יפ. כל בסדר. אברוס. כן. אני אשמח לבדוק את זה. סבבה. הוא מציב ומביא לך. רק אל תדליק את זה. אי פעם. פעם. ראית שזה מסוכן? אוקיי, אני אומר ואני תופס את זה ככה ואני בוחן את זה בעצמי. גלגל הקנה. אוקיי, נגלגל שוב ארקנה. בזמן הזה אני אשאל את אברוס. אברוס, החבר המשותף ששנינו מחפשים, זה קשור אליו?
14. שנייה, אני עוד לא רואה את הידקון, ואני גם מזיז כמה דברים. אתה לא מאמין לי? זה נר קסום. מה זה? זה נר קסום. מה הוא עושה? Could be any number of things. מה הבנת מה הוא עושה, אברוס? עניין. רגע, אני אקרא את זה שוב. זה הרבה טקסט. נכון. אני מנסה לקרוא אותו טוב טוב, כי הוא קצת מבלבל. כן. אגב, תרגיש אפשר להוסיף את זה לאינבנטורי שלך. בינתיים, עד שתגידו לי מה אתם עושים איתו. באופן כללי, זה נר שיכול להיות מאוד שימושי לנו, או ממש להיות בעייתי. אוקיי, אבל מה הוא עושה? הוא הבן אדם. הוא הופך אותך לחזק יותר, או שהוא הופך אותך לחלש יותר. במה זה... בסדר, אבל התיאור הראשוני שלך פשוט התאים בדיוק גם לשיר. למה אתה מתכוון שהוא הופך אותך לחזק יותר חלש יותר? במה זה תלוי? זה ממש טוב לחתולה שלנו. כאילו, זה יכול להיות נחמד לחתולה שלנו. מה? לא, האמת היא שיש פה כמה דברים, וואו, יש פה כמה דברים, וואו, יש פה כמה דברים ממש מעניינים. רגע. רגע, עזוב הרוס, מה זה? זה באמת מסוכן? באמת נמחצתי בסיבה טובה? בואי, אם ככה, יש לזה הרבה שימושים, טוב שלא הדלקנו את זה, זה הכל. ובואי נגיד את זה ככה, צריכה להילחץ הרבה יותר מלחטוף לי דברים מהידיים, מאשר כל דבר שזה היה יכול לעשות. אני רואה אצל כל הזמן חוטף לאנשים דברים מהידיים כשהוא רוצה שנראה. אני לא אנשים, אני מחזיר בחזרה. רגע, הנר היה דולק, רגע, הנר היה דולק בפעם הראשונה שראינו אותו? לא, הוא היה פשוט שם. אז מה אתה, עכבר? והוא נראה שלם. שיר, אני מתחיל לאבד את הסוף. מי מהם מסתכלת על שיר ברגע כזה של עכבר? מישהו אמר עכבר? חבר'ה, באופן מאוד כללי, אני הבנתי נכון ואני לא מפספס משהו בעייתי, הנר הזה ברגע שמדליקים אותו, או שהוא מחזק אותך או שהוא לא עושה לך כלום. אינסייד צ'ק. כן, אינסייד. יאללה. אינסייד זה הדבר החזק שלי, מינוס אחד. בוא נקווה שאברוס יודע לשקר טוב יותר מאלון. זה החלטה שלך, מה אתה אומר, מה אתה מאמין. אוקיי, אז אתה אומר או שזה מחזק אותך או שזה לא עושה כלום. רגע. אני כאילו, אני טועה אם אני מפספס משהו. יכול להיות. בכל מקרה, אני חושב שבתור מי שמצא אותו, אני רשאי להדליק אותו. אני אגיד את זה ככה. רגע, יש פוטנציאל למשהו מאוד מאוד חזק. אני מצאתי אותו. סתם לשרוף. צל, אני זה שראיתי אותו. לא. הוא נחשף כאשר לחצת על כפתור שאני מצאתי. If you use the transitive verb. אני לחצתי על הכפתור. עקרונית, אני לחצתי על הכפתור. עקרונית זה שייך לאנסין סרבן של אבורס. כן. אפשר להוריד לכל הקבוצה עוד פעם את הלאב? שיר אומרת, בעיקרון, אני ביקשתי בצל שילך לבדוק מהר את המפגש, בית המקדש בזמן שאנחנו מחכים לו. כי הוא נהיה בשקט עושה את זה. אברוס, האם אפשר להדליק את הנר הזה יותר מפעם אחת? תראה, אני אגיד את זה ככה, אוקיי? הנר הזה, מה שאני, אני בטוח, אני לא מבין מה אני מפספס, אני לא רואה את הקטע אם זה מחליש אותך, או שאולי אני באמת מפספס. השאלה, האם הנר הזה זה candle of conjuration? לא. Invocation? או invocation. Invocation. Holy shit, okay. Thank you, bye. Okay, רגע. שחר.
פעם ראשונה שאם אתה מדליק את זה, קיירו, פעם ראשונה שמדליקים את זה, יש אפשרות להטיל קסם ברמה מאוד מאוד גבוהה. או וואו, מה קיירו יכול לעשות עם הדבר הזה? אוקיי. או שיט. קסם ברמה מאוד גבוהה, שאני לא רוצה סתם לזרוק על... אוקיי, אחרי צריך לשאול עוד כמה שאלות. האם אתה מסביר לו בדיוק מה זה עושה אם אתה עושה את זה? אנחנו יכולים לזמן עם זה תחליף עבור קיירו. האם אברס אומר לקיירו בדיוק מה הדבר הזה עושה? הוא צריך לחשוב על זה. האם אתה אומר שזה יותר חשוב? אני אמרתי שזה קסם, שזה לא שקר. השאלה היא כאילו קסם מאוד מאוד חזק. אבל אתה לא אומר לו איזה, אתה לא אומר לו מה הוא עושה. כן, הקטע שקיירו אף פעם לא חשף שזה משהו משמעותי בשבילו. כן, ורגע, אלון, האם אברוס יודע בכלל איזה סוג מהתשע אפשרויות השונות של... לא, הוא לא יודע. לא. אוקיי, אז זה אומר שצריך לבקש נחש מסוים מאיזשהו דרואיד באזור? וכנראה אברוס יודע את זה? כן, אני מניח... אין את זה בדרואידים, לא משנה. מה, דיטקטיב אלן גוד? אין לנו מישהו שיכול לגלות את זה. זה רק נגד הפלדים. נה לגבי זה. תקשיב, קיירו, תן לי לעשות עוד בדיקה. לא מדליקים את זה בינתיים, כי אנחנו יכולים אולי להשתמש בזה למשהו מאוד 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 חזק. דיטקטיב אלן גוד לא יעזור. אוקיי? אני אספר לך את זה שאני אדע יותר, בסדר? אני אספר לך יותר שאני אדע יותר. אבל כרגע אני לא יכול לגלות יותר. אז אתה לא אומר לו בדיוק מה זה עושה. אוקיי. אני אומר שאני, כן, שזה אמור לתת יתרונות או חסרונות לאנשים בהתאם למי שנמצא באור. אם אתה מתאים את האליימנט שלך, שאין לי דרך לתאר את זה, חוץ מאליימנט, אבל גם זה יכול לתת לך קסם מאוד חזק בפעם הראשונה שאתה מדליק את זה. אוקיי, אני אתן לך רמז קטן. הדברים האלו, הם בדרך כלל הם בדרך כלל סוג של תשמיש קדושה. ותכף מצאתם את זה במקדש. נכון, detective and good will detect the alignment. אוקיי. אז מי שיכול להציג detective and good יכול לגלות מה זה הדבר הזה. אז בגלל ש... זהו, אתה יודע שהנרות האלה בדרך כלל מוקדשים לאיזשהו אל. אתה צריך לדעת איזה. זה הקטע, אני לא יודע עדיין איזה, אז אני לא יודע אם אפילו אנחנו יכולים להשתמש בזה. בוא נחשוב. רגע, אתה אומר לנו שזה מוקדש לב? אתה יכול לצמצם את זה, אבל במיקום הספציפי הזה זה שלוש אפשרויות. שנייה, השאלה היא אם אתה יודע שזה מוקדש לאיזשהו אל. כן. אז אתה אומר שלמעשה יהיה אפשר ליצור קשר עם האל הזה, אם אני מבין אותך. לא, זה יותר... זה יהיה יותר קרוב לרצונות האידיאליים של האל באדמה הזאת. כן, זהו, זה כאילו יותר האזור הקדוש לאל הזה. זה לא שאתה יכול ליצור איתו קשר ככה. עכשיו, ממערכת ההגנה ששמו פה באוסף הפסלים המפוזרים בקומה הזאת, אני לא מאמינה שזה אל מאוד מאוד ידידותי. ואז היא מסתכלת על כך, יתאים לך! בקיצור, קיירו, באמת שזה קסם מאוד מאוד שימושי אם לא נדליק את הנר. כל מי שרוצה מוזמן לגלגל רליג'ן. אנחנו רוצים להשתמש בו כי זה קסם ברמה מאוד גבוהה. יאללה, בואי נעשה. ואם אתה רוצה לדעת, אז זה גייט. אני חושב... רגע, אתה אומר להם גייט? לא, אני אומר שחר גייט, אני לא אומר בדמות. אני אומר שזה קסם רמה גבוהה, אני לא יודע אם הדמות שלי יודעת לחלוטין מה זה גייט, או אולי כן, זה מעניין לחשוב על זה. Natural 20. ו-19 שלי. אוקיי. רגע, גם אני רוצה. אני רק באתי לומר, זה יהיה שהראשי ההצלחה היא מינוס 1, ואז Natural 20, מה? רגע. וואו, המון, טוב, אני לא צריך לגלגל על זה.
אמרתי why not. אה רגע, עדיין פועל עליי הזה. טוב, זה סייבס, לא משנה. אני חושב שאולי שיר וקארו הולך להסביר לכם מבדים את זה, אבל ה-UNT סוגדים לשלושה אלים עיקריים. דנדר, the night serpent, מרשאולק, master of the pit, וסף, שאני חושב שהתיאור הכי טוב שלו זה the winged one. האם יש אירוע ספציפי במקדש הזה? מה אתם יודעים על המקדש הזה? כי הפסלים הם של הנחש. פסלים ומקדשים וכיתובים, האם יש משהו שמזהה אחד משלושת האלים? מה יואל אמר כרגע? אני לא יודע, הוא נקטע לי. בהתחשב שיש פסלים של נחש עם כנפיים בכל מקום. אז אתה אומר שזה כנראה סט. כן. מה אני יודע על סט? מה אתה יודע על סט? בוא נפתח את הפלייר הנדבוק, נראה, מי זה סט? כן, זה פרוולטה. סט, הוא הופיע לנחשים בצורה מכונפת, בצורה של יואנטי מכונף, ו... הוא די ירש את המאמינים של מרשאולק, ובעיקרון כל האלים של ה-UNT הם בסוג של דעיכה, כי ה-UNT מועטים והחיים שלהם לא הכי טובים. אוקיי. אלון, אתה יודע את מי עוד אפשר לזמן בעזרת הקנדל הזה? אנחנו לא יודעים אם אפשר לזמן אותו. אני מעדיף שאת השיחות האלה לא תדברו עדיין, כי... אני אומר את זה לאלון. האמת שכן. אני חושב... אוקיי, אז צריך לקדם את ההכנות שלי גם לגבי זה? מה? אני צריך גם לקדם את ההכנות שלי לגבי זה? וואו, זה יהיה מעניין. אני חושב... את נקרומנסי. אוף גיים פיפול, אני חושב שזה הזדמנות של שחר להתפתל מהדבל שלו. זה מה שאני חשבתי. גם הדמויות שלי... רוצות להיפטר מדמויות ולהוציא אותו מהאזור הנוחות שלו, זה יכול... אז בואו נתנתק משידור, נדון על זה בצורה מסודרת. נדון על זה בצורה מסודרת. ולא נתחיל לריב כאן. רגע, אולי, רגע. אולי ניתן שנייה, אבל נגיד ליואל, להסביר לצופים העיקרים שלנו מה האופציות שלנו ולמה. האופציות שלנו היא... אוקיי, נתחיל מזה שאברוס לא אמר לאף אחד גייט. אני די בטוח באמת מה אולי אברוס וצל חושבים אם יחשבו גייט, ואני די בטוח מה קיירו ירצה אם הוא יחשוב גייט. אז אנחנו, כן. אני חושב על הדבר הבא. אנחנו באמת נסיים פה. אנחנו יכולים להיות קבוצה עם שלושה אנשים בלבל 10, או קבוצה עם שני אנשים בלבל 11. רגע. אני רק אסיים בזה שאתם hunkering down, נתחיל ככה לדבר על מה עושים בעתיד, רק אחר הצהריים בערך. ואז מתחילים יותר רעבים, יותר רעפים, הערב יורד, ואז אתם שומעים משהו נהימות מחוץ למקדש, משהו לא ברור, ואז הם מתחילים להתקרב, אתם שומעים ממש thump, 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 ואז ראש נחשי, אתם רואים ככה את הקיר חול הזה, קיר בוץ כזה, פומפ, פשוט דברים מתחילים לרטוט ממנו, ליפול ממנו, ואז אחרי עוד כמה דפיקות, פשוט ראש נחשי כזה נכנס פנימה, מסתכל מסביב, ואז פשוט עוד ראש ועוד ראש ועוד ראש ועוד ראש, ואז כל האזור הזה פחות או של הקיר מתפורר, ואתם רואים מה שנראה כמו לטאה עצומה עם ארבע רגליים וחמש ראשים וזנב גדול, עליה רוכב מה שנראה כמו בוליווג, והוא פשוט רואה מכיוונכם, איפה ארוחת הערב שלי? ופה אנחנו נסיים. אתה רואה? זה נמצא בתוך כיפה. כן. הכיפה. הוא הלך ליד הרבה מיד ארוחות ערב. יש לי את כל השבט שלו פה זרוק על הרצפה. כאילו הוא די פספס את כל העניין, היה ארוחת ערב בדרך. ואני אצליח רגע להעביר לזה. אנחנו בזאת נסיים. תודה רבה למי שצפה. להתראות. Right.